הצוות של תמי וגידו, יעל מהרלי, הצוות של פס כלכלה, באמת, עבודות מהסוג הזה, זה עבודות שלוקחות הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד אנרגיה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים לעשות את זה, כי זה אחד הדברים החשובים שאנחנו עושים היום בעיר. הפרק הזה, כמו שדנה התחילה להגיד, הוא חלק מסדרה של פרקים שאנחנו עושים היום בתוכנית המתאר החדשה של ירושלים. אנחנו עושים את פרק הזהות בימים אלה, השלמנו את פרק המרחב הציבורי, פרק התעסוקה, וזה פרק מאוד מאוד מכובד ומאוד מאוד חשוב, שלמעשה נותן לנו את התובנות שלנו, לאן הכלכלה העירונית הולכת, מה אנחנו עושים בנושא התעסוקה, מה התעסוקה שקיימת היום, למה צריך לכוון, איך אנחנו תופסים את תפיסת התעסוקה העתידית של העיר. זה יכול להיות באמצעות תעסוקה ריכוזית ומוקדי תעסוקה ריכוזיים, וגם תעסוקה מפוזרת בשכונות. איזה סוג של תעסוקה אנחנו רוצים לראות בעיר, מה כיווני הפיתוח של העיר. אתם מבינים שתעסוקה זה אחד ממנועי הצמיחה המשמעותיים ביותר שיש לעיר להציע, וכולנו פה כצוות שעושים את העבודה הזאת, למעשה זה הכלים שלנו לבחון יכולנו לפתח את העיר בעתיד ולראות את הכיווני ההתפתחות שלה. אני כן חייב להגיד שהתעסוקה בירושלים זה דבר חזק ומשמעותי. אנחנו מזהים את זה בצורה משמעותית בביקושים. אני חושב שירושלים זאת העיר היחידה. אני לא מכיר הרבה ערים כמו כדוגמת ירושלים, שכבר היום מעל 95% מאזורי התעסוקה דפוסים. כשאנחנו באים ושואלים גורמים שרוצים להגיע לעיר, הסיבה היחידה שלא מצליחים להגיע, כי אין מספיק משרדים ואין מספיק אזורי תעסוקה. זה הדבר היחידי, כי כולם רוצים. יש משהו במותג הזה שנקרא ירושלים, שרוצים להגיע אליו. אנחנו מזהים בביקושים אדירים בעירוניים, מזהים ביקושים אדירים ברמה הבין-עירונית, שרוצים לבוא ולהגיע לפה, מזהים ביקושים אדירים גם ברמה הבינלאומית, מזהים חברות ענק שמגיעות ומסתכלות על ירושלים ורוצות להיות בה. פשוט מאוד ככה, חברות הייטק גדולות מאוד, שהם באים ואומרים, תנו לנו משרדים, אנחנו שם. הסיבה היא, יש כמה סיבות, אחד זה כמובן השם של ירושלים. אני לא חושב שיש היום חברה או מישהו רציני שרוצה לפתח עסק משמעותי, שלא רוצה שירושלים תהיה על המפה שלו. זה נכון בהיבט התחבורתי. התחבורה שאנחנו מציעים היום בעיר היא משמעותית, הרכבות הקלות, החיבור לרכבת הכבדה לאזור המרכז, ה-75 קילומטר רכבת קלה פעילה שהולכת להיות בשש שנים הקרובות, זה משהו משמעותי, שיחבר את אוכלוסיית ירושלים לאזורי התעסוקה שלה, ואת אזורי התעסוקה שלה לאזורי תעסוקה אחרים בארץ. וכשאני מסתכל על תעסוקה, אין שום סיבה בעולם, כשיש רכבת כבדה שמגיעה לירושלים ב-28 דקות מאזור המרכז, או ב-17 דקות ממודיעין, שמישהו לא יגור בעיר במטרופולין, יגיע לעבוד בירושלים, וגם הפוך, יגור בירושלים ויכול גם לעבוד במקומות אחרים. הראייה המטרופולינית זה חלק בלתי נפרד מהראייה הטכנולוגית של ירושלים, וזה הסיבה שירושלים באמת נמצאת במוקד מאוד משמעותי כמרכז המטרופולין, ונותן את השירותים שצריך לתת למטרופולין, ולהתחזק באמצעותו. עיר ממשל, ירושלים זאת עיר שמשרדי הממשלה נמצאים פה, כל המוקד המרכזי הזה שרוצים להיות בקרבתו, ואנחנו מזהים את זה ורואים את זה בביקושים. כדוגמה האחרונה, יש פרויקטי ענק שאנחנו עושים בכניסה לעיר, שהשיווק של הפרויקט הזה, של התעסוקה, שבו שווקו בזמן צי. היזם שם ששיווק, הוא אמר שהוא לא מכיר, והוא עובד בכל הארץ, הוא לא מכיר פרויקט ש50% ממה שהוא עשה שווק תוך שבוע, פשוט ככה. איך שהוא הוציא את זה לשיווק, ישר הוא נכתב בצורה משמעותית, ולכן אני מאוד מאוד אופטימי, באופן בסיסי, אבל גם מאוד אופטימי לגבי מצב העיר, התעסוקה בירושלים, והעבודה הזאת היא למעשה מאששת את מה שאנחנו רוצים לראות בעיר. אז אני אומר שוב, תודה רבה, אמיתי, לכל מי שגם נמצא פה כרגע, ומשקיע מהזמן שלו לבוא ולראות את העבודה הענקית שנעשתה. תודה שוב לכל הצוות הגדול שעסק בפרויקט הזה במשך חודשים ושנים, ואנחנו, כמו שאמרנו, זה חלק מתוך אותם פרקים שאנחנו כבר עושים, כחלק מהתוכנית של ירושלים. אז תודה רבה לכולם, ותהנו, ונשמח לשמוע תובנות מכם. תרגישו חופשי לשאול שאלות, וגם להביא לנו תובנות שנוכל באמת לשמוע, וגם להטמיע ככל שנמצא לנכון. תודה רבה לכולם. תודה רבה, יואל. חגי, אתה רוצה להעלות מצגת?
כן, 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 בהחלט. אז קודם כל, זו הזדמנות להודות ליואל על על האמון שהוא נתן לי לעסוק בתחום הזה הכל כך מרתק ומעניין. ממש כאילו, אני מרגיש שלמדתי פרק חדש שפתח לי צוהר להרבה דברים בחיים. אז קודם כל, תודה רבה. אני רוצה לתת לכם את התחושות. אני, מה שהייתי מעורב בתוכנית מתאר 2000 בתחילת דרכי. וכשהגענו עכשיו להסתכל על הנושא הזה של תעסוקה בירושלים, הבנו שיש שלושה שינויים מהותיים שמשפיעים על העבודה שלנו, ולכן בחרנו אסטרטגיה שונה מהרגיל. דבר ראשון, אוכלוסיית ירושלים השתנתה, נהייתה הרבה יותר מגוונת. אם פעם היה בה קבוצה מאוד גדולה של אוכלוסייה חילונית, השינוי שיש עליו דיון יצר אבל אתגר מאוד מעניין בתחום התעסוקה. יש קבוצות גדולות של אוכלוסייה ערבית, חרדית, דתית לאומית וחילונית, בעלי מאפיינים שונים, וזה אומר שהחשיבה על התוכנית התעסוקה דורשת בהכרח להיות ב-level אחר. דבר שני, כל תחום עולם התעסוקה התהפך לחלוטין, השתנה. אם פעם היה ברור שמסיימים צבא, הולכים לאוניברסיטה, מתקבלים למקום עבודה קבוע, השוק ההייטק כמעט ולא הקיים, אז שאלות התעסוקה היו יותר פשוטות. והדבר השלישי, התפיסה אז הייתה על אזורים הנדסיים מובחנים. זאת אומרת, יש אזור תעשיית תלפיות, יש אזור משרדים בכניסה לעיר, יש אזור תעשייה בגבעת שאול ועטרות וכולי והר חוצבים. המעבר לעירוב שימושים יוצר דילמה מאוד גדולה, כי מצד אחד נוצרת מלחמה על אותו אזור, על שימושים שונים, על תרבות, ציבור, תעסוקה, מגורים, ואתה צריך להיות מדויק מספיק כדי לא לפגוע מכל אחד הביקושים, כי אנחנו בסוף במצב של מחסור בשטחים בירושלים, אז לכן היינו צריכים ללכת לחשיבה שהיא יותר אסטרטגית, ומה שהחלטנו לעשות זה לחקור קודם כל את שוק העבודה בירושלים, מתוך הבנה שכמה שנביא עבודה מבחוץ, ירושלים מספיק גדולה, ותהיה כל כך גדולה שלא מעט מהעבודה תהיה בתוך ירושלים. זה לא כמו תל אביב שהיא קטנה יחסית למטרופולין שלה. ירושלים כנראה לעולם תהיה יותר גדולה מהסביבה שלה, וגם אם תביא יומיות מאזור המרכז, עדיין המשקל הכבד יהיה שעובדים ירושלמים, ומיד נתייחס ונציג את זה. אז לאור כל מה שאמרתי, החזון שנוצר הוא שהאתגר המרכזי שלנו זה יצירת תעסוקה איכותית ומגוונת עבור כל תושביה ברמת השתתפות גבוהה בשוק התעסוקה. זאת אומרת, מצד אחד, אנחנו חייבים לעשות שוק תעסוקה מגוון, איכותי, עם שכר גבוה. אגב, זה יכול להיות גבוה בכל לייר של תעסוקה. אם אתה עובד בתעשייה, אז השכר שלך יהיה גבוה בתעשייה. אם אתה עובד בתחום המשרדים, אז בתחום המשרדים וכו'. זאת אומרת, בכל תחום שנפתח, אני רוצה להביא מצב שהשכר יהיה גבוה יחסית. האתגר השני הגדול של ירושלים, ומיד נציג את זה, זה להעלות ההשתתפות בשוק התעסוקה. מנוע הצמיחה הכי חשוב של ירושלים זה להעלות בצורה משמעותית את שוק ההשתתפות בשוק התעסוקה. אז בואו נמשיך הלאה. עיקרי כוח אדם, אז אתם יכולים לראות פה את הגרף, רק 34% מכוח האדם ב-2019 עובדים בירושלים. לעומת ישראל, חיפה ותל אביב, שזה עומד על 19%, 14%, 10%. זה מצד אחד זה מאוד מאוד מדאיג, מצד רגע, שני יש איזה רעש, רועי. מצד שני זה נותן תקווה מאוד גדולה ליכולת של ירושלים לצמוח בצורה הרבה יותר חזקה ולהגדיל את שטחי התעסוקה ולשפר את העיר. השאלה כמה נפעל נכון כדי לעשות את זה. אבל כשאנחנו רואים את הדבר הזה, אנחנו מבינים שעוד פעם חייבים לחשוב על התעסוקה מעבר לממדים הרגילים שהתייחסנו אליהם. דבר שני, אתם רואים שההתפלגות בירושלים היא שאחוז מאוד גבוה היא עם האשכול החברתי-כלכלי הנמוך. אני לא מחדש לכם. בואו נמשיך הלאה. אני חושב שזה לא סוד, זה מאובחן וידוע. הרבה מהעוסקים בתחום שבירושלים יש שתי קבוצות שרמת ההשתתפות בהן מאוד נמוכה, זה נשים ערביות וגברים חרדים. בנשים חרדיות אתם רואים שיש פה 23% בלבד של השתתפות בכוח העבודה, ובגברים זה 44%. אז
מבחינתנו זה אחד מקבוצות המיקוד, לחשוב איך משנים את זה. דבר נוסף, אם אתה לוקח את המילה מועסקים ב-2019, אז אתה רואה שבירושלים כמעט 40% מכוח העבודה עובד בשוק הציבורי של חינוך, בריאות, מינהל מקומי, ציבורי וביטחון, לעומת 20 ומשהו אחוז בשאר המדינה, או 34%. וזה אתגר מאוד גדול, כי אם אנחנו עם 40% תעסוקה בשוק הציבורי, זה אומר שהשכר יותר נמוך ורמת תעסוקה יותר נמוכה, ולכן יש פה אתגר שמעיד על הצורך בגיוון. טוב, מלאי קיים ומתוכנן, אני אדבר על זה יותר בהמשך בצורה רחבה, יואב, אבל אתם רואים שיש פה כ6 מיליון מטר רבוע היום בנויים, כאשר עדיין יש משקל מאוד גבוה לתעשייה מלאכה, זה כ-23%, אבל אנחנו יודעים שהשינוי בתלפיות שמוביל למגורים ותעסוקה, יוריד משמעותית את שטחי התעשייה ומלאכה, וזה מעמיד אתגר מאוד גדול, כי אם אנחנו רוצים לייצר תעסוקה מגוונת, אחד התחומים שצריך לעבוד בהם זה תעשייה, אז אם לא נמצא פתרונות לתעשייה במקומות אחרים, היכולת להצמיח כלכלית את ירושלים עומדת בסימן שאלה. ואני רוצה לומר שבעבר, גם בהרבה רשויות מקומיות, דווקא ההתייחסות לתעשייה הייתה כמשהו שעבר זמנו וצריך להוציא אותו מהערים, ואנחנו שמים על זה סימן שאלה בגלל האופי המיוחד של ירושלים. אני רוצה לתת לכם טיפונת מבט, יואל דיבר על ה, על הסוגיה של התעסוקה והצמיחת התעסוקה בירושלים, אז אני רוצה לומר שהחוויה שלי בתור מי שמלווה את הפיתוח העירוני ומעורב בהרבה הסכמים, זה שהשוק הפרטי מחפש רשויות מקומיות שיודעות לפתח בצורה משמעותית, יודעים להביא כספים מהמדינה ולממש אותם, וזה יוצא להם ביטחון שהעיר תמשיך לצמוח, ואם הם משקיעים משמעותית, העיר לא תעבור תהליך של סטגנציה. ועיריית ירושלים ידעה לפתח קריית הלאום, ויש הסכם ל3 קווי רכבת קלה, והסכם לפיתוח הכניסה לעיר שמתממש, והסכם גג ממשלה, וכביש 16, והרכבת הכבדה שתגיע עד מלחה, וכל זה מה שנקרא יוצר לשוק המשרדים, ודאות מאוד גדולה ורצון להשקיע. עכשיו זה לא תיאורטי, קחו את המפה, את המפה, תראו, אם אתם לוקחים את אזור הכניסה לעיר, ואתם לוקחים את הקו האדום של הרכבת הקלה, פתאום אתם רואים דברים שלא קרו פה מעולם, חברות הנכסים מניבים הכי גדולות במשק, משקיעות סכומי עתק ובונים, אנחנו הוצאנו היתר בנייה, אנחנו ליווינו אותם, אם זה קנדה ישראל, אם זה אשטרום, אם זה אפריקה ישראל, אם זה אמות, אם זה פרופרטי שאתם מכירים אותה מאוד גדולה, ואם בסר, ואם זה גביה, שיש לה את הקו הירוק לאורך הרכבת קלה, אז רואים שהקשר בין השקעה בתשתיות, שהיה פעם סימן שאלה, האם באמת רשות שמשקיעה בתשתיות וחידוש רחובות באמת יביא תעסוקה ומסחר, כשאתה עושה בצורה משמעותית ומהפכנית, ולא בצורה של שדרוג רחוב, השוק המסחרי בא בצורה מאוד חזקה לירושלים. אז זה רק קצת לתת לכם אינסייט ממה שהם חווים, זה קצת יצא מהאסטרטגיה, אבל היה לי חשוב כרקע, כי יש את הסקפטיות לגבי תעסוקה בירושלים, ואנחנו רואים מהפכה ענקית ואמיתית. אז לאן אנחנו הולכים? מה שאנחנו באנו ואמרנו, ירושלים הולכת להגדיל את היקף המועסקים בה, שב-2050 אנחנו אומרים שיהיו פה כ500,000 עובדים. אם העיר תל אביב יקבע ליעד שיהיה לה 500,000 תושבים, אז אנחנו מדברים שירושלים ב-2050 יהיה לה 500,000 עובדים. ולמצוא מקומות עבודה, לייצר מקומות עבודה ולבנות את מקומות עבודה ולתכנן את זה נכון, זה אתגר לא פשוט בכלל, כי אנחנו מוסיפים תוך 25 שנה, זה שום דבר, היום אנחנו ב-25, אנחנו מוסיפים עוד 200,000 אנשים לשוק העבודה. עכשיו, אנחנו לא מסתפקים בזה, כי כמו שאמרנו, אנחנו רוצים לייצר שינוי ברמת התעסוקה בירושלים, ואנחנו רוצים לייצר התערבות שתגדיל בעוד 18% את כוח העבודה, נגיע ל-608,000 עובדים, זאת אומרת להכפיל את כמות העובדים בירושלים. על פי הניתוחים שעבדנו עם KPMG, נכון להיום, רק כדי לשמר כרגע ב-2025, ולכל מי שנכנס לשוק העבודה יהיה לו איפה לעבוד, אנחנו חייבים לבנות כל שנה לפחות 200,000 מטר רבוע.
שאנחנו בפער כזה גדול, באי מימוש, שאנחנו צריכים לבנות בקצבים הרבה יותר גדולים, וכך אנחנו עושים. אז עוד פעם, שוק התעסוקה מאוד גדל, ואם אנחנו נממש את תוכנית העבודה שנציג לכם בהמשך, ירושלים תצמח כלכלית, ותהיה יכולה להיות גם אחד הערים החזקות בארץ. אנחנו רואים את זה בהתחדשות העירונית, עד כמה ירושלים היום עוברת מהפכה, וצומחת, ויכולה להביא אוכלוסיות חדשות שלא היו בעבר. אז אנחנו באים ואומרים שהשינוי שלנו צריכים לבוא בשני כיוונים. אנחנו קוראים לזה push and pull. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להזיז את הכלכלה, אנחנו צריכים מצד אחד לדחוף את העובדים לתוך שוק העבודה, במיוחד אוכלוסייה ערבית וחרדית, שהיום אתם רואים רובה באמת בחתך הכי נמוך, ובאמצעות גיוון תעסוקתי 2, עטרות 2, מיומנות וידיעה עברית, נפח מול ערך, נפרט את זה יותר בהמשך, אבל אנחנו חייבים לייצר מצב של להגדיל את כמות העובדים מהמגזרים האלה. דבר שני שאנחנו רוצים לעשות, אם אתם יכולים לראות, רק יש פה מדרג מהכתום, הוורוד, סכמי הוורוד, לכחול. כאשר הכחול זה ההשתכרות הכי גבוהה בירושלים, בשוק בכלל במדינה, והוורוד הוא מאוד מאוד נמוך, ואנחנו רואים שרוב אוכלוסיית ירושלים נמצאת בצהוב ובירוק. אנחנו מבינים שגם לא נוכל להביא את כולם מיד לצמוח לתכלת באמצעות משרדי הייטק, משרדים מסחריים וכדומה. אנחנו רוצים, מה שנקרא, אה, לדחוף את הכלכלה קדימה, ולהעביר יותר ויותר אוכלוסיות לרמת השתכרות שתהיה קרובה לתכלת. אבל כשזה יקרה ושיכנסו לשוק העבודה, אנחנו צריכים לדעת לטפל באוכלוסיות שנמצאות בכתום ובירוק, וזה אומר משרות אקדמיות לא רק בהייטק, פיתוח כניסה לעיר, להעלות את השכר הממוצע. אז איך מתמודדים עם האתגר? בירושלים הייתה תפיסה שישבה, כמו שאמרת, על תפיסה ישנה, שירושלים היא בירת אקדמיה, הייטק וביוטק, תיירות, עיר ממשל, כל זה חשוב וחייבים להמשיך אותו. הצפי שלנו שהאוכלוסייה בירושלים תגדל, גם אוכלוסייה יצרנית. אנחנו מאמינים שההתחדשות עירונית תכניס לפה אוכלוסיות חזקות, תביא אוכלוסיות מחו"ל עם כישורי עבודה שירצו לעבוד בירושלים, ואת כל החלק התחתון חייבים להצמיח ולמצוא לו מקום. אבל ליד זה אנחנו באים ואומרים, יש לנו שווקים שחושבים אחרת ועובדים אחרת. חלקם צריכים להשתלב בתחום התעשייה. אנחנו רואים מגמה היום שפחות לימודים אקדמיים ויותר למקצועות תעודה. זה משפיע על המקום שאנשים עובדים, לא בהכרח ילכו למשרדים יוקרתיים, צריך לייצר להם או סדנאות אישיות, או לייצר להם משרדים ליד הבית, או לייצר להם משרדים בשכר דירה יותר נמוך. דבר שני, יש דבר גיג אקונומי, אני לא אפרט את זה ככה, אבל מדובר בכלכלה שהולכת וצומחת, שמדברת על כך שאנשים היום לא רוצים לעבוד במשרה מלאה, בצורה מסודרת, הם רוצים לעבוד על פי הקצב שלהם, הם יודעים לתת שירות, הם בוחרים את קהל היעד שלהם, הם בוחרים כמה לעבוד, וכמו שאמרנו, גם הם צריכים מה שנקרא תמיכה, עידוד ופיתוח, ומציאת מקומות שמתאימים לדבר הזה. הם לא ישבו במשרדים בכניסה לעיר, הם לא יכולים להרשות לעצמם, והם גם לא מעוניינים, הם לא מעוניינים להיות עבדים של שוק העבודה, הם רוצים להתפרנס, אבל הם רוצים גם לממש דברים אחרים בחיים. אז אני בא ואומר, המפלס העליון בא לעזור לפתח בהעלאת רמת התעסוקה בישראל. פה אני חושב שאת הדבר הזה אולי יואב אתה תפרט יותר, בפתרונות. אז זה בצורה מאוד כללית, כמו שאמרתי, אנחנו התחלנו בכוח אדם, הגדרנו יעד של להעלות את רמת התעסוקה, לגוון אותה. אני אישית מאוד מאמין שזה אפשרי, אני מאוד אופטימי, וכדי לעשות את זה אנחנו צריכים עכשיו לדעת איך לפרוס נכון את שטחי התעסוקה בירושלים, כדי לתפוס כמות הכי גדולה של מועסקים בעיר. תודה על ההקשבה. תודה חגי. עמדתי בזמן, דנה, אז אני זה מבקש. מאוד מרשים, בדיוק עוד אבל על הדקה. הרווחתם 2 דקות. על הדקה. יואב לא, זה ויינברג. בונוס פשוט, דנה, את זוכרת, הבטחת לי בונוס, אז... יואב, יואב ויינברג מפז כלכלה והנדסה, אני מזכירה למי שאולי יצטרף אלינו אחר כך, שהוא היועץ הפרוגרמטי של התוכנית, ידבר על האסטרטגיה הכלכלית והביקושים העתידיים, כתוב לנו למס. ערב טוב לכולם, אתם רואים את זה בפורמט מצגת?
כן. אוקיי. אז ההצגה שלנו, של הצוות שיציג פה היום, אני אפתח באיזושהי מסגרת כללית שמדברת על הביקושים העתידיים, ולאחר מכן תמי תדבר על הפריסה המרחבית ועל מסמכי התוכנית, וירידה לכל הפרטים של איך בעצם את אותה מסגרת מיישמים בפועל. אז כמו שחגי הציג, אנחנו מדברים, או KPMG, דיברו על היקף של 500,000 נפש, שאפשר להגדיר אותו ל-600,000 נפשות של מועסקים בעיר ירושלים בשנת 2050. הדבר הזה ניתן לנו כנקודת מוצא, זו הייתה הנחת היסוד, זו עבודה שנעשתה לפני שאנחנו נכנסנו, בעצם לעבודה המרחבית, הפיזית של הביטוי של זה, ואנחנו אמורים ליצור את המענה לאותו היקף מועסקים עתידי. KPMG כמעט ולא נכנסו להיבטים המרחביים, הם נכנסו הרבה מאוד להיבטים התעסוקתיים, כמו שחגי הראה בקצרה, ובעצם הם קבעו 3 יעדים אסטרטגיים מרכזיים, ושוב אני קצת חוזר על הדברים של חגי, אבל כדי ליישר את הקו, העלאת ההשתתפות בכוח העבודה בקרב האוכלוסיות היותר חלשות מבחינה כלכלית בירושלים, ששיעור ההשתתפות שלהם כיום הוא נמוך מאוד, מדובר בעיקר על נשים ערביות ועל גברים חרדים, העלאת כושר ההשתכרות של כלל האוכלוסייה, גם ברמות הכנסה נמוכות וגם ברמות הכנסה גבוהות, והגדלת היוממות לתוך ירושלים. חגי דיבר על האוכלוסייה החדשה שכולנו מקווים שתגיע לעיר בפרויקטי התחדשות עירונית, בפרויקטים אחרים, אבל שוק התעסוקה בירושלים, לפי העבודה של KPMG, צריך להישען גם במידה מסוימת על הגדלת היוממות, שכיום היא מאוד נמוכה. כיום היוממות של ירושלים, למרות הרכבת ולמרות הכבישים, היא לא מאוד משמעותית בשוק התעסוקה. גם את השקף הזה חגי הראה, וזאת בעצם ההתחלה של נקודת היעד שלנו, המצב הקיים כיום. אנחנו מדברים על 6 מיליון מטרים לתעסוקה. כשאנחנו מדברים על תעסוקה מכאן והלאה, אנחנו לא מדברים על תעסוקה בבתי חולים, אוניברסיטאות, במוסדות ציבוריים, כן על תעסוקה במשרדי ממשלה שהם משרדים. אז אנחנו מדברים על חלק משוק התעסוקה, העבודה של KPMG עסקה גם בחלק האחר. ההנחה שלנו של תוכנית אב לתעסוקה לא צריכה להתעסק בהגדלת האוניברסיטאות או בהגדלת בתי החולים, זה נעשה בעבודות אחרות. בכל מקרה אתם רואים את הפריסה, קרוב למחצית משטחי התעסוקה כיום הם במשרדים פרטיים, והרבה מאוד במשרדי ממשלה, הרבה מאוד ביחס לכל מקום אחר בארץ. אם אנחנו מסתכלים על המגמות של השנים האחרונות או של העשור האחרון, אנחנו רואים קו מגמה ברור ועולה בהתחלות הבנייה למשרדים. חלק גדול מזה זה כמובן רובע הכניסה לעיר. והשאלה היא, האם הקו מגמה הזה יימשך? על פי כל התחזיות והחזונות שהציגו קודם מהנדס העיר וחגי, הדבר הזה בשאיפה ימשיך הלאה. ועל זה בעצם מבוססת העבודה שלנו, על הנחה שמסתכלת לעתיד בצורה אופטימית של המשך גידול בשוק המשרדים, בדומה למגמה שחלה בעשור האחרון. אם אנחנו מסתכלים על המגמה של התעשייה, אתם רואים פה הקו הוורוד של המשרדים, הקו הסגול זה של התעשייה. מגמת התחלות הבנייה לתעשייה היא בירידה פחות ופחות מדי שנה. הדבר הזה לא מאפיין רק את ירושלים, כמובן מאפיין הרבה מאוד מרכזים מטרופוליניים אחרים, ואפילו בצורה יותר דרמטית. פה בעצם קו המגמה ש-KPMG שאפו אליו, של גידול בהיקף שטחי התעשייה, כדי לתת מענה לאוכלוסיות שמבחינת הכשרתן המקצועית, מבחינות אחרות, יבחרו לעבוד בתעשייה אם הם ייכנסו לשוק התעסוקה. בעצם הרצון הוא לשנות את קו המגמה הזה ולפעול בניגוד אליו. ולכן, כשאנחנו קבענו את מסגרת השטחים
העתידית, אנחנו רואים גידול בהכל כמובן, אבל אנחנו רואים שההיקפים, הפרופורציות בגידול בכל אחד מענפי התעסוקה הם שונים. ואם נתמקד בשניים המרכזיים אצלנו, או בעבודה, התעשייה והמלאכה, אנחנו רואים שלעומת מיליון 400 אלף כיום, אנחנו שואפים להגיע לכמעט 2 מיליון, כדי לעמוד ביעדים האסטרטגיים של שוק התעסוקה ש-KPMG הציבו. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים להוסיף מיליון מטר. המיליון מטר האלה מורכבים מחצי מיליון שהם הגידול, וחצי מיליון שצריכים להחליף את הגריעה, את הגריטה של שטחי תעשייה קיימים כיום, שמוחלפים בשטחי תעסוקה, בשטחי מגורים, בעיקר בתלפיות. כלומר, אנחנו צריכים פה לבנות הרבה מאוד שטחי תעשייה בעיר. אנחנו מדברים פה על מטרים מרובעים, לא על דונמים, בעיר שקשה מאוד להכניס את ההיקפים האלה לשם. אם אנחנו מדברים על שוק המשרדים, אנחנו רואים שאנחנו רוצים להגיע, נדבר על המשרדים הפרטיים, למעלה מ6 מיליון מטר, בעצם פי 3 ויותר מהמצב הקיים היום. זה דרמטי, זה גידול שהוא יותר גבוה מקצב גידול האוכלוסייה, יותר גבוה מקצב הגידול בכל אחד מענפי התעסוקה האחרים. בשביל להשיג את הגידול הזה, בשביל באמת להצליח בו, צריך לשנות דברים דרמטיים בעיר, צריך לשנות בין השאר את התפקוד המטרופוליני של העיר. אני רוצה רק להגיד שבמנדט שניתן לנו כצוות שעוסק בתכנון פיזי מרחבי, אנחנו יוצרים את התשתית לזה, את התשתית המרחבית, את הכישורים התחבורתיים, בוחנים את ההיבטים הפרוגרמטיים, אבל יש פה הרבה דברים אחרים בהיבטים שמכונים רכים, שיצטרכו לעשות כדי להגיע ליעד השאפתני הזה. אז אם אנחנו מדברים על השינוי בתפקוד המטרופוליני של העיר, בוא נראה את התפקוד בשלושה היבטים. אם אנחנו מדברים על משרדים ומסחר ומסתכלים ברמה בין מטרופולינית, המטרופולין הרלוונטי לירושלים הוא תל אביב, מטרופולין שאינו רחוק מאוד, ובעצם בשוק המשרדים תל אביב מובילה בצורה דרמטית, וירושלים היא סוג של לוויין לתל אביב בשוק המשרדים או בשוק התעסוקה המשרדית הפרטית. ירושלים אומנם בירת המטרופולין, אבל אין לה מתחרים רבים במטרופולין. הערים בסביבה כמעט ואינן מציעות תעסוקה משרדית. אם אנחנו מסתכלים על תעסוקה של הממשלתית, אנחנו רואים שירושלים מובילה, בעצם תמונת מראה. תל אביב היא גם מוקד תעסוקתי משמעותי, אבל משני לירושלים, בעצם המרכז פה ירושלים, תל אביב מרכז משני, ושאר הערים דרמטיות פחות. אם אנחנו מסתכלים על התעשייה ומלאכה, אנחנו עושים פה זום. תל אביב לא רלוונטית כל כך לירושלים בשוק התעשייה, לא מדובר פה על תחרות על אותו שוק. התעשייה בתל אביב בפרט ובמטרופולין תל אביב בכלל היא לא זניחה, אבל היא במגמת ירידה משמעותית. אנחנו רואים בתוך מטרופולין ירושלים שני מוקדים משמעותיים, המוקד של מעלה אדומים והמוקד של בית שמש ומטה יהודה. אנחנו רואים גם קצת את מודיעין והערים שמסביבה בהקשרים של לוגיסטיקה יותר מאשר תעשייה. ופה אנחנו רואים שירושלים היא אומנם מובילה, אבל לא רחוק ממנה יש את המוקדים האחרים. אם אנחנו מסתכלים על התפקוד העתידי, כדי להשיג את אותו יעד אסטרטגי ש-KPMG הציבו, ואת היעד הכמותי שאנחנו הצבנו, של למעלה מ6 מיליון שטחי משרדים ב-2050, התפקוד של ירושלים צריך להשתנות. זאת אומרת, ירושלים צריכה להציב את עצמה כמוקד לא חלופי, אבל בין תחרות למוקד התל אביבי, בין אם על ידי יוממים שיגיעו ממטרופולין המרכז ומטרופולינים אחרים, תל אביב והמרכז לירושלים, ובין אם על ידי תושבים שבאמת יבחרו לגור בירושלים אל מול אפשרויות אחרות שלהם. בהקשר של משרדי ממשלה ומוסדות,
התחרות פה היא לא קשה, האסטרטגיה הממשלתית היא להעביר שטחי משרדים ממשלתיים לירושלים, לחזק את זה. ירושלים, בעצם המסלול פה הוא מסלול ירוק. ירושלים צריכה לחשוב איך היא ממנפת את הדבר הזה שהוא יחסית ודאי, כדי להגדיל גם את היקפי המשרדים הפרטיים, המשרדים שנותנים שירותים למשרדי ממשלה, המשרדים שיבחרו להיות בקרבת משרדי ממשלה. ואם אנחנו מדברים על תעשייה ומלאכה, פה ירושלים נמצאת בתחרות עזה, יש לה שני מוקדים לפחות, שיש להם שפע של קרקעות פנויות וזמינות לתעשייה, חלקם במיקומים טובים יותר של מירושלים, מבחינת נגישות, גם ללוגיסטיקה, גם לאספקה ולהעברת סחורות, וגם מבחינת עובדים, בית שמש עם הפנים למחוז מרכז, מעלה אדומים עם הפנים ליהודה ושומרון, ובעצם ירושלים נמצאת פה בתחרות, וירושלים צריכה לחשוב על דרכה. חגי הסביר את החשיבות של פיתוח תעשייה בירושלים, אבל ההתמודדות עם זה היא לא פשוטה. את כל ההתמודדות המרחבית עם האתגרים האלה, תמי תציג. שלום לכולם. החלק שלי הוא ההיבט המרחבי של כל התיאור הכולל ששמעתם גם מחגי וגם מיואב. אני רוצה לציין שהעבודה פה נעשתה על ידי שילוב כוחות. המשרד שלנו של גידו סגל ושלי, יחד עם אבינועם אדרי, שעובד אצלנו במשרד, ויחד עם יואב, ובהובלה של מי שלא הוזכר פה בינתיים, של אדריכל רועי לוי, שהוא מנהל אגף התכנון, שהוביל את העבודה הזאת יחד עם חגי. אז נתחיל. אנחנו התחלנו לחשוב על הפריסה המרחבית של כל תחזית הביקושים הגדולה הזאת, וקודם כל פיתחנו מספר עקרונות שבחרנו אותם כעקרונות קבועים, שכל חלופה שלא נבחן, העקרונות האלה צריכים לבוא לידי ביטוי שם. אז כמו ששמעתם בתיאור של יואב, השאיפה היא לחזק את ירושלים כמוקד תעסוקתי, לשמור על מעמדה במטרופולין ולחזק את מעמדה במדינה. לזה יש משמעות מאוד גדולה גם בהיבטים של פריסה. הנקודה השנייה שהיא אולי החשובה מכולם, הנושא של נגישות. כל החלופות שבדקנו וגם ההצעות שהצענו לוקחות בחשבון שכל פריסת התעסוקה בירושלים צריכה להיות מוטת תחבורה ציבורית באופן מוחלט. מוטת תחבורה ציבורית, כלומר קווי רכבת קלה וקווי המטרו המתוכננים. קבוצות אוכלוסייה, שמעתם קצת על תיאור מחגי על קבוצות האוכלוסייה, על הרכב האוכלוסייה, וכולנו מכירים, ולכן פריסת התעסוקה צריכה לתת תשובה למגוון האוכלוסיות החיות בעיר, גם מבחינת מיקום, ומבחינת הקשר בין סוג אזורי התעשייה לבין האוכלוסייה. הנקודה הרביעית היא תעסוקה כמקום מפגש. אנחנו מאמינים שהיא עיר הטרוגנית, שהרכב האוכלוסייה שלה הוא לא פשוט. אזורי תעסוקה יכולים להיות אחד המקומות שמהווים מקום מפגש לקבוצות שונות של אוכלוסייה. וגם המיקום שלהם יכול להשפיע על הסיכויים שלהם להיות באמת מקומות מפגש. זה אתגר לא פשוט, אנחנו יודעים את זה, אבל שמנו את זה כאחד העקרונות. בתקווה שאפשר להגיע אולי לפחות להשגה חלקית של המטרה הזאת. הנקודה הבאה, כמו שאנחנו יודעים היום, אנחנו מדברים בתכנון על עיר 15 דקות, על קרבה יותר גדולה של אזורי התעסוקה לאזורי המגורים. וירושלים היום, הפריסה הקיימת היום, היא לא אופטימלית מבחינת הקשר בין אזורי מגורים לתעסוקה, ולכן ההצעות שלנו כולן מנסות בעצם לייצר תהליך של ביזור ושל קירוב אזורי תעסוקה גם לאזורי המגורים, תכף תראו את הביטוי של זה. מגוון שימושים תעסוקתיים, כבר שמעתם גם את הפירוט, וישימות. אנחנו הצענו את ההצעות אחרי שבאמת בחנו את כל התוכניות הקיימות, את ההיתכנות והישימות של פיתוח שטחי תעסוקה חדשים. אז אלה היו העקרונות. אנחנו התחלנו, אני מובילה אתכם עם התהליך שעברנו בקצרה. התחלנו בפיתוח של חלופות סכמטיות, כמו שעושים בדרך כלל בתהליכים מהסוג הזה,
וניסינו לבחון מה המשמעות של חלופת בסיס, שהיא עסקים כרגיל, כל מה שהיום נמצא ילך ויתפתח באותו כיוון. בחנו חלופה של ריכוז מרבי, זאת אומרת מה יקרה אם מרבית התעסוקה או שיעור הרבה יותר גדול של שטחי תעסוקה ירוכזו באזור מרכז העיר, במרכז המטרופוליני, ותכף נדבר גם על מה זה בדיוק המרכז המטרופוליני כמו שאנחנו מנסים להגדיר אותו. החלופה השנייה הייתה חיזוק המרכזים הקיימים, שכולם כבר קיימים ומוכרים, כמו גבעת שאול והר חוצבים ומלחה ותלפיות. בחלופה ג' לקחנו את הרעיון של עיר 15 דקות וניסינו לפחות סכמטית לפזר מאוד את אזורי התעסוקה בכל העיר. והחלופה האחרונה הייתה חיפוש של מספר מרכזים שיכולים להיות מרכזים חדשים משמעותיים ואיזשהו שילוב עם החלופות האחרות. בסופו של דבר, כמו שבדרך כלל קורה בתהליכי תכנון, ההמלצה היא שילוב של כל החלופות למין חלופה אינטגרטיבית, שאותה אני אציג עכשיו. אחד הדברים החשובים שאנחנו נתקלנו בהם תוך כדי תהליך העבודה, שכמו שיואל תיאר בהתחלה, הוא כבר לא קצר התהליך הזה, באותו זמן התפתחו עוד תהליכי תכנון חשובים בעיר, נעשתה עבודה גדולה ומקיפה על תרחישי פיתוח למגורים כחלק מתכנון קווי המטרו העתידיים, ובכלל מרכיב התחבורה הציבורית כמו שאמרתי הוא מרכזי מאוד בחיפוש אופן הפריסה של אזורי תעסוקה, לכן אנחנו מדברים על 8 קווי רכבת קלה ידועים, על 2 קווי מטרו מתוכננים שיש עדיין 2 חלופות לגביהם, אבל לקחנו בחשבון את המיקום שלהם, אפשר לראות פה זה אולי קצת קטן אבל אני מקווה שאתם רואים במפה, האדומים זה קווי הרכבת הקלה והמקווקווים הם קווי המטרו, כשהשחורים זה, הסימונים השחורים זה התחנות המתוכננות. כן, תודה רבה יואב. ולאור זה גם פותחו תרחישי פיתוח מגורים שהם מאוד ראשוניים, ואנחנו ניסינו להתחבר אליהם כדי שבסופו של דבר אפשר יהיה לייצר איזושהי תמונה כוללת של פיתוח מגורים ותעסוקה מוטת תחבורה ציבורית לשנת 2050, שזה היעד שאנחנו מדברים עליו. הלאה. פריסת שטחי התעסוקה לאור העקרונות שתיארתי, אנחנו הגדרנו ותכף תראו את חיזוק המרכז המטרופוליני שיחבר החל מהכניסה לעיר בחלק המערבי ועד קריית הממשלה המזרחית בחלק המזרחי, ותכף אני אפרט, אבל הגבול הגדול המשמעות שלו היא חיזוק המרכז המטרופוליני שישרת את כל העיר ויהיה מורכב מאזורי משנה רבים מאוד שונים באופיים. אנחנו לא מדברים על מער במובן של מרכז עסקים ראשי על פני כל האזור הזה, אבל המרכז המטרופולין שיש לו המון תפקידים מוגדר, ותכף נדבר על הגבולות שלו גם, כמו שאנחנו מציעים. מסביבו מרכזי תעסוקה עירוניים כמוקדים משניים, פה אנחנו בעצם מדברים על מרכזי התעסוקה הקיימים שכולם מכירים היום, שימשיכו ויתפקדו כמוקדים משניים למרכז המטרופוליני, שבעצם נוסף להם אולי המרכז המזרחי, בעצם כולם על בסיס השטחים הקיימים, שכולם מתוכננים לגדול באופן משמעותי על פי התוכניות הקיימות. אני גם רוצה להדגיש שמה שאנחנו עושים פה זה לא ממציאים דברים חדשים, אנחנו קודם כל לוקחים את כל התכנון הקיים ומתבססים עליו, והתכנון הקיים בירושלים לשטחי תעסוקה נוספים הוא די גדול. אז זה חשוב לומר. מרכזי התעסוקה הקיימים שיגדלו, קראנו להם מרכזי תעסוקה עירוניים, והם יכולים להיות מוקדים משניים למרכז המטרופוליני, ופה אנחנו גם חוברים לתפיסה של פריסת המגורים, כמו שנעשתה על ידי צוות שבראשות ארי כהן, שבחן את זה עבור תוכנית המטרו. אנחנו בעצם מגדירים פה את העיר הפנימית, שהיא סביב המרכז המטרופוליני, ושבשוליים שלה נמצאים כל המרכזים העירוניים הגדולים, והיא נמצאת על התפר בין החלק המרכזי והוותיק של ירושלים, לבין החלק ההיקפי, שהוא זה שיגדל מאוד בשנים הבאות, בעיקר במגורים וגם בתעסוקה.
הגדרנו הגדרה חדשה, שלא קיימת היום באופן ברור, של מרכזי תעסוקה רובעיים. מרכזי תעסוקה רובעיים, אנחנו מגדירים אותם כריכוז, סליחה, מישהו מה? מגדירים אותם כריכוזי תעסוקה ממוקדים באזורים שונים בעיר. יש פה נקודות ורודות כאלה שמסמלות את האתרים או את האזורים שבהם מצאנו לנכון להציע אותם, גם מבחינת המיקום שלהם ביחס לאזורי המגורים למשל, וגם מבחינת ההיתכנות, לפחות בבדיקה סכמטית. זה הכל עבודה מאוד רחבה, ואנחנו לא עושים בדיקת היתכנות ספציפית, אבל יש פה סימון, בעבודה יש סימון של אזורים שיכולים להיות מרכזי תעסוקה רובעיים, שהם מרכזים בינוניים, שיכולים לתת שירותים, גם שירותים וגם תעסוקה לאוכלוסייה שתגדל מאוד בעיר ההיקפית. הלאה. וכמובן נושא התעשייה שאנחנו ניסינו לתת לו באמת תשומת לב, גם שמעתם את הדברים של חגי בהתחלה, לא פשוט לאתר שטחי תעשייה חדשים בירושלים. האפורים זה כל מיני נקודות שבהם הערכנו שניתן לפתח מרכזי תעשייה, חלקם כבר יש תוכניות, חלקם לא, חלקם בדגש על מזרח העיר, אתם יכולים לראות, ודגש משמעותי על אזור התעשייה של עטרות, שהוא בעצם השטח הגדול, הפוטנציאל העיקרי לפיתוח נוסף של תעשייה, עם הרבה מאוד מורכבויות שיש שם, וגם השטח המסומן פה בעיגול אפור, שזה אזור המחצבה, בשטח שהוא בעצם משותף לירושלים ולמבשרת. הלאה. כמובן עירוב שימושים זה כמעט ברור מאליו שכל אתר או כל רמה או כל שטח בהיררכיה הזאת יתוכנן, כמו שהוא גם היום כבר, בעירוב שימושים, אבל במינונים שונים בין השימושים השונים ובין תעסוקה למגורים גם. והדבר האחרון שהוא מאוד חשוב זה הרחובות. יש לנו הגדרה של רחובות שאנחנו מגדירים אותם כרחובות עירוניים מעורבי שימושים, הגדרנו עוד מספר סוגים של רחובות, ופה אנחנו מתבססים גם במידה מסוימת על הגדרה של רחובות עירוניים שכבר נקבעה בתוכנית המרחב הציבורי שכבר נמצאת, כבר הוכנה וכבר פורסמה מזמן והולכת לאישור הוועדה המקומית מחוזית. אז כך שרחובות עירוניים הם גם סוג של, הם מאוד חשובים לצורך תעסוקה, בעיקר מסחר לאורך הרחוב, אבל לא רק, גם תעסוקה שמעל קומות הקרקע. בסופו של דבר אנחנו מדברים על תמונה מצרפית כזאת, לפחות בתרחיש שאנחנו מציגים, כ-30% משטחי התעסוקה יהיו במרכז המטרופוליני, כ-33% במרכזים העירוניים הידועים הקיימים שימשיכו ויגדלו, והמרכזים הרובעיים יתפסו 9-10%, שהיום הם בעצם לא קיימים כפי שהם, והשאר מפוזרים בשכונות, בהגדלה של השכונות, של השטחים הקיימים היום באופן משמעותי, ו7% מהשטח לתעשייה. סך הכל, לא תמשיך יום. סך הכל, אני חוזרת פה על המספרים שראיתם קודם, סך הכל היעד התכנוני של 15.5 מיליון, המשמעות שלו היא גידול בכל סוגי המרכזים, בכל סוג אחד של מרכזים, בכל סוג של מרכזים ברמה שונה, אבל בסך הכל גידול של פי 2.5 בשטחי התעסוקה, לפחות כאיזשהו חזון ל-2050, דגש גדול לביזור תעסוקה למרכזים יותר קטנים, רובעיים, המפוזרים בהיקף של העיר או בשכונות ההיקפיות. ומה שאני רוצה לציין שחשוב להגיד, שמתוך היעד הזה, שהוא באמת נשמע יעד מאוד שאפתני, מתוך המעקב שלנו והבדיקה של תהליכי תכנון ותוכניות קיימות, כ4.5 מיליון היום נמצאים בשלבים שונים של תכנון וקידום ותוכניות מאושרות שעדיין לא מומשו וכולי. הלאה. אתם יכולים לראות פה באיזשהו ניסיון לפרוס את השטחים המתוכננים בין 2020 ל-2050, מה שחשוב זה המער המטרופוליני, המרכז המטרופוליני שניסינו להגדיר,
יש פה בצד שמאל יש צבעים יותר חזקים בעיקר בהיקף העיר, זאת אומרת שטחי התעסוקה המיועדים לעיר ההיקפית ילכו ויגדלו במידה שונה בהתאם גם לצרכים ולהזדמנויות. עוד שקף. פה אתם יכולים לראות את אחוז הגידול, כמה יגדל כל אחד מהאזורים האלה לפי התרחיש הזה. הדבר היחידי שחשוב להגיד פה, או שהכי חשוב להגיד פה, זה שהגידול בצפון העיר, במערב העיר, במזרח העיר, יהיה בשיעורים הרבה יותר גדולים מאשר העיר הפנימית והמרכז המטרופוליני, וזה ברור מפני שהאזורים האלה היום הם מעוטי שטחי תעסוקה, והם התפתחו כאזורים יותר מעורבים, עם נגישות יותר טובה לתעסוקה משכונות המגורים וכולי. הלאה. אני רוצה לעבור ככה בשביל להמחיש קצת על מה אנחנו מדברים. יש לנו כבר תסריט מוצע, שיש בו תסריט, במושגי תסריט של תוכנית, לא ניכנס כרגע לפרטים, אבל זאת טיוטה ראשונה, היא מגדירה את כל סוגי אזורי התעסוקה שאנחנו מציעים, ואת המרכזים הקטנים גם. נמשיך הלאה. יואב, תמשיך. כן. פה אנחנו עושים זום לרגע על מרכז העיר, כי לאזור המרכז המטרופוליני שקודם ראיתם אותו בעיגול, אנחנו ניסינו כבר לתת גם גבולות. ואתם יכולים לראות פה, אני מקווה שאפשר לראות את זה מספיק ברור על המפה, איך המרכז המטרופוליני משתרע מהחלק המערבי, זאת הכניסה לעיר וקריית הממשלה, שצמודה אליה, שהולכות ומתפתחות בקצב מאוד גדול. הדרך מרכז העיר, המשולש, המרכז ההיסטורי, שאותו אנחנו הגדרנו כאזור מעורב לפיתוח של, כפי שהוא היום, אבל לחיזוק כאזור מעורב, ותכף נדבר עליו גם, ועד החלק המזרחי, בצפון מזרח, המרכז המטרופוליני, בעצם איפה שנמצאים היום משרדי הממשלה, וכבר יש תוכנית לחזק את האזור הזה כמוקד מזרחי של המרכז המטרופוליני. תכף נעבור על החלקים השונים. אני אעבור עכשיו ככה שקף אחד לכל אזור, בשביל להמחיש על מה אנחנו מדברים ואיפה נמצא כל אזור. אז בצד, ברובע הכניסה לעיר שכולנו מכירים, אתם רואים אותו פה בהדמיה, שהולך ומתפתח בחלק מערבי, והוא בעצם הפוטנציאל שלו כולל גם את רוממה וגם את גלישה לאזור בן צבי, באזורים שאפשר עוד לפתח מבני, בעיקר משרדים לסקטור הפרטי, שגם יחזקו את הפוטנציאל של יוממות לעיר בגלל המיקום. הלאה. משרדי הממשלה, שהם עוגן מאוד חשוב, בעצם אנחנו רואים אותם כמתפתחים בשני המוקדים שקיימים היום, המוקד המערבי בקריית הלאום וסביבו, גם היא מתוכננת לפיתוח נוסף משמעותי, והמוקד המזרחי בקריית הממשלה המזרחית, סביב המתחם של משרד השיכון והמשטרה וכולי, ששם יש כבר תוכנית בתהליך, שבעצם הופכת את האזור הזה למוקד מאוד מרכזי, שמאוד חשוב לצד הזה של העיר, שאין לו היום מוקד תעסוקה מרכזי, אז כנראה יהיה גם עם עירוב שימושים, עם מגורים ועם מסחר וכולי. אז אלה שני מוקדי הממשלה. המרכז המטרופוליני, בעצם החלק המרכזי שהוא הלב של מרכז ירושלים, שהוא באמת אולי האזור הכי חשוב מבחינת הפעילות העירונית, אנחנו מגדירים אותו כאזורים, את כל האזור של מה שמקווקו פה בקווים אלכסוניים, גם במרכז ההיסטורי באזור המשולש וגם במער מזרח, הגדרנו כאזור פעילות של מגורים, תעסוקה ותיירות. כמובן שכל זה צריך לקבל ביטוי אחר כך יותר פרטני, וכבר נעשות הרבה עבודות על התחדשות והחייאת מרכז ירושלים. והמרכיב הנוסף הוא מה שהגדרנו כאזור מגורים, בעיקר של מגורים ותיירות, והוא מחולק לשני סוגים של אזורים. מדרום אנחנו מציעים שבעצם המרכז המטרופוליני תהיה לו שלוחה, שתגיע בסופו של דבר עד אזור מתחם התחנה, ובעצם אנחנו מתארים פה את המצב הקיים באזור הזה. זה האזור של המוסדות, של קרן היסוד, של רחוב דוד המלך וכולי, ועד מתחם התחנה והמלונות שסביבו, כך שזאת בעצם מעין שלוחה דרומית של המרכז המטרופוליני, שמובילה בסופו של דבר גם למוקד שמדרום, שהוא תלפיות, שמתפתח מאוד. בחלק הצפוני סימנו את האזור של המער החרדי,
שהוא גם היום אזור שהוא מאוד אטרקטיבי כאזור שוטטות ותיירות, והגדרנו אותו כאזור מגורים ותיירות. כל זה ביחד, כמו שאתם רואים, מקבל את ההגדרה הכוללת של המרכז המטרופוליני. הלאה. המרכזים העירוניים, שוב, אזורים שכולם מכירים, יש פה, אתם רואים פה חלק מהם, תלפיות בצד ימין, ההדמיה של שינוי מאוד גדול שעובר האזור הזה, ואנחנו בעצם מגדירים אותו כחלק מהמרכזים העירוניים, שם יורד שיעור התעשייה באופן משמעותי, ולכן צריך לחפש פתרונות כדי לשמור על היקף תעשייה סביר בעיר, והאזורים האחרים, מלחה, פרפר, גבעת שאול וכולי. האזורים האלה הגדרנו כמשרדים ומגורים, כי זה בעיקר מה שהם, והאזורים האחרים ברמה של המרכזים העירוניים, גבעת שאול, שיש בו שילוב של אזור שאנחנו מציעים שיישאר ככל האפשר אזור תעשייה, וזה תואם את תוכנית האב של גבעת שאול, וגם אזור תעשייה ומשרדים, ואותו דבר הר חוצבים. הלאה. ואני עוברת לרמה הנוספת, שאלה המרכזים הרובעיים, כמו שהגדרתי אותם קודם, אתם יכולים לראות פה זום על מספר מוקדים שאנחנו מציעים שיוגדרו בהם מרכזים רובעיים, כולם על תוואי הרכבת הקלה ובסמיכות לתחנות מטרו עתידיות. ההצעה שלנו כוללת סדרה של מיקומים כאלה, אנחנו בתהליך של בדיקת היתכנות של המיקומים האלה מול צוותי התכנון של אגף התכנון, שמלווים את העבודה הזאת, ואם אלה באמת יוגדרו כאזורים מומלצים למרכזים רובעיים, אז כל תכנון מפורט שיקרה באזורים האלה, ההסתכלות הזאת תשפיע על הפרוגרמה של האזור, על השילוב של תעסוקה ומגורים באותו מוקד, כדי שבסופו של דבר נקבל אזורים עם הרבה יותר עירוב שימושים מאשר היום. הלאה. הגדרנו סדרה של הגדרות של רחובות, כמו שכבר הזכרתי קודם. רחובות מעורבים זה רחובות שיש בהם אפשרות לתעסוקה, ואולי לתעסוקה בקומות עליונות. יש דוגמאות של רחובות קיימים כאלה, ותיקים, ויש גם רחובות חדשים שתוכננו לאחרונה ברוח הזאת. אז זו עוד הגדרה שהתוכנית הזאת מציעה. הלאה. ונושא התעשייה, שהוא נושא באמת לא פשוט וקשה להגיע לשטחי תעשייה גדולים בירושלים. אנחנו התמקדנו באזור עטרות והצענו כל מיני דרכים בהם ניתן אולי יהיה להגדיל את הפוטנציאל של פיתוח אזור עטרות כאזור תעשייה. יש גם תוכנית שמנסה להתקדם היום אינטנסיביות שם, ובאמת שם הפוטנציאל הקרקעי היחיד הגדול והמשמעותי בעיר לפיתוח תעשייה. והשקף האחרון אני חושבת, זה אזורי תעשייה נוספים, בעיקר בדגש על מזרח ירושלים, חלקם הגדול נמצא כבר בתכנון, אתם יכולים לראות פה הדמיות גם מעיסאוויה וגם מעטור, ואנחנו רוצים להדגיש את החשיבות של חיפוש ופיתוח אזורי תעשייה ותעסוקה מהסוג הזה בכל מזרח ירושלים. בגלל אותה מטרה של באמת לייצר זמינות והתאמה של אזורי התעסוקה לכל סוגי האוכלוסייה. אז זאת הייתה, ככה, זה היה מעבר מהיר על הפריסה המרחבית. מה שאנחנו עושים היום זה אנחנו בוחנים את כל ההצעות האלה, והמפגש הזה הוא בהחלט חלק מזה. אנחנו נמצאים בשלב של כתיבת הנחיות תכנון לאזורים השונים, כי המטרה למעשה היא שהתמונה המצרפית הזאת, שמחוברת גם לתמונות כוללניות אחרות, כמו מרחב ציבורי, כמו מגורים וכולי, תאפשר הנחיה של תוכניות מפורטות שהתקדמו, וכשהתוכניות המפורטות יתקדמו, יהיה יותר קל להחליט מה לעירייה, מה רוצים שבאמת יקרה בכל אחד מהאזורים. זו תוכנית שכרגע היא תוכנית כמובן לא סטטוטורית, תוכנית אב, והיא תצטרף לכל אחת משאר העבודות הכלליות, ואני מניחה שבהמשך אפשר יהיה להחליט מה יקרה עם כל אוסף התוכניות האלה ביחד. אז אנחנו מקווים כצוות התכנון שהתוכנית הזאת תסייע לירושלים להמשיך ולהתפתח הן כמרכז תעסוקה לכל תושביה והן כמוקד תעסוקה למטרופולין ולמדינה, ותודה רבה.
זהו. תודה, תמי. רגע. טוב, נשאר לנו זמן די משמעותי לשאלות ולהתייחסויות. ראיתי שהעליתם שאלות בצ'אט, אבל אני מציעה שנעשה את זה בשיחה. אז אם נראה אחר כך שיש דברים שדילגנו עליהם, אז נחזור אליהם. אבל אני מציעה שמי שרוצה לשאול ראשון, יפתח את המיקרופון ונתחיל לאסוף שאלות, ואני מבקש גם מצוות התוכנית, גם חגי נמצא פה, רועי גם כאן, ויעל, לפי השאלה והרלוונטיות. אני רואה שיחיאל מרים את היד, בבקשה. כן, קודם כל תודה על הצגת התוכנית, זה באמת מאוד מאוד חשוב להכיר תכנון של העיר, בפרט שלנו בכלל אין תוכנית מתאר לירושלים וכולנו פה מאוד נבוכים. אני קודם כל אציג את עצמי, יחיאל רודמן, חבר מנהל קהילתי רוממה, פעיל מאוד בוועדה הפיזית ובכלל פעיל חברתי. אני אומר תודה כי באמת ירושלים, לפי מה שאנחנו רואים, אין בכלל שום תכנון לשום דבר, הכל עובד בשליפות ובעיקר בלחצים של יזמים וכולי, וכל מיני צרכים מקומיים, בלי תכנון ארוך טווח, ואני שמח לראות שיש פה חשיבה, וזה דבר מדהים, ועוד יותר יפה שאתם מציגים את זה לציבור. יש לי המון נושאים לדבר עליהם, אבל אני רוצה לגעת בכמה נקודות שנוגע להיבט החרדי. קודם כל, אני מאוד התפרגנתי מזה שאתם מנסים לדחוף אוכלוסיות חדשות לאזורים שלנו, שהם לא חרדים, ובעצם לזרוק אותנו מהעיר, זה מאוד מפרגן וזה מאוד מאוד נותן תחושה טובה. הבשורה כן טובה, אבל סליחה לביקורת, כי זה עלה כמה פעמים פה, ושלא בצדק גם בהיבט התעסוקתי. נגעתם בנקודה הזאת כמה פעמים. בדרך כלל זה הפוך, אתם דוחקים אותנו לשכונות שלנו. רגע. יחיאל, לא הבנתי מה אתה אומר רק, יחיאל. אתה דיברת על התחדשות עירונית, אין את המצגת מולי, שמביאה אוכלוסיות חדשות יצרניות, וכולם מבינים למה אתה מתכוון. לא, אני ממש לא מסכים איתך. אני מתנצל. אוקיי, אז אני אגיד לך דבר אחד, אוקיי? אני לא אומר דתיים חילונים, אני אומר מה שנקרא אוכלוסיות. אנחנו יודעים שהדירות הן יקרות, בניגוד לבנייה הציבורית שמחיר למשתכן, הדירות האלה יקרות, ומי שיוכל להתמקם שם זה אנשים שהם עובדים, שיכולים להעמיד הון עצמי, שיכולים לממן משכנתא, הם לא קשורים לאוכלוסייה כזאת או אחרת. אנחנו רואים מגמה של אוכלוסייה מחוץ לארץ יצרנית שעובדת, שמגיעה חלקה חרדית, דתית, וכל מי שבא, ברוך הבא, ממש ממש לא. אין לי אג'נדה חס וחלילה מי שמכיר אותי נגד אף אוכלוסייה בעיר הזאת. אני בא ואומר, דירות כאלה, יש הסתברות גבוהה שהן יאוכלסו על ידי אוכלוסיות שיכולות להרשות עצמם לממש דירות כאלה, בסדר? אני רוצה להסביר לכם את הכוחות הכלכליים בשתי מילים. תראו, בסוף כוחות כלכליים נמצאים פה, נמצא פה שלמה, באמת, שהיה לי זכות לנהל איתו משא ומתן על רחוב הנורית, והוא משקיע בכניסה לעיר. שלמה, ערב טוב. תראו, אני מאמין מאוד בשוק העסקי שמייצר את התנועה. זאת אומרת, ברגע שמושקע פה הון על ידי חברות הגדולות במשק, והן צריכות למלא את הדירות, הן יהיו יותר טובות מכל רשות מקומית שרוצה להביא אוכלוסייה. אני מאמין שמאחר ויש פה דירות והיתרים בהיקפים מאוד גדולים, שהסקטור הפרטי יעשה עבודה מאוד משמעותית לשווק ולהביא, אם זה בתחום המשרדים, וזה בתחום המגורים, ואנחנו רואים את ההשקעות במיליארדים בעיר, בכל התחומים, ולכן אני אופטימי, כי זה לא היה קיים בעבר. בעבר הייתה פה רק בנייה ציבורית, ודירות שהיום מטרה שלהם להיות זולות. כשהציג פה דירות זולות או להשכרה, יש פה מיליון נושאים לדבר, אבל לגבי אוכלוסיות יצרניות, הן לא מתייחסות לחלוטין לקבוצה מסוימת. בסדר? תודה. תודה על הבהרה איתה. אני מבקשת ככה לדייק את דבריך ולהשלים אותם. לך על זה. יופי, לא, אני מתנצל קודם כל, ותודה על הבהרה. עכשיו, הנקודה היא כזאת, דיברתם פה בכמה סעיפים על עידוד תעסוקה באותן אוכלוסיות שהיום התעסוקה היא נמוכה והציבור החרדי מככב בו. אני רוצה להגיד מהניסיון שלי ומהיכרות שלי מהקהילה, שתי היבטים מרכזיים מאוד. גם אתה הזכרת, חגי, את הנושא של לימודי תעודה. זה לא סוד, ואני לא כל כך הצלחתי להבין אם אתם מתעסקים רק בנושא של תכנון אורבני, דהיינו תכנון של מבנים, או אתם גם מתעסקים בבאמת חשיבה יצירתית של להביא לפה תעסוקות שיכולות באמת לעזור לאוכלוסייה. אני אמרתי שזה משהו משולב ששתיהם יחד.
הציבור החרדי, כולם יודעים, לא נמצא בלימודים האקדמיים, אבל הוא ציבור מאוד מוכשר, ויש לו המון המון כישורים בלימודי תעודה, ואם נשכיל להביא לפה משרדים, מרכזי תעסוקה נקרא לזה, כי זה יכול להיות מכל הסוגים והמינים, שמישהו עם לימודי תעודה יכול להשתלב בו, אני חושב שקודם כל זה יביא אין ספור פריצת דרך בכל מה שקשור לתעסוקה חרדית, כי הביקושים הם בלתי נתפסים, רק פשוט אין מקומות עבודה, זה מציאות. נקודה נוספת, מקומות זולים, אני גר באזור רוממה, אם אני רוצה לזכור משרד, יש לי חבר רצה לפתוח קליניקה פרטית בשביל טיפול מטפל רגשי, לא היה לו איפה לעשות לפתוח את המשרד הזה, או לזכור מחסן לא חוקי באיזה מרתף, גם רוממה והאזור כניסה לעיר, גם האזור של הר חוצבים, ששתיהם אזורים מאוד יוקרתיים ומאוד יקרים, בתי המגורים עוד יותר יקרים ובכלל אי אפשר להפוך אותם למשרדים, וכמו שאמרתם אני מאוד מברך על התפיסה הזאת, אם אין לי איפה לעבוד אני גם לא יעבוד גם אם אני אוכל, וכדי לעודד את זה אני חושב שצריך חשיבה יצירתית על אזורי, זאת אומרת שטחי עבודה, בעיקר אני מדבר על קליניקות ומשרדים אבל לאו דווקא, זולים, כדי שהאוכלוסייה שאתם רוצים לשלב אותה ואין לה כסף להשקיע הרבה כסף במשרד, יוכל להשתלב. יש לי עוד נושאים, אם תיתנו לי, טוב. רק אענה לך לדבר הזה, יחיאל, תקשיב. כשהצגנו את הגיג אקונומי, שבעיניי זה מותאם לאוכלוסייה חרדית, אוכלוסייה חרדית מתמודדת עם הצורך להיות יזמית כדי לפתור את הפער שנמצאת מול הידע שלה לצורך מה שנקרא הצורך הקיומי להתפרנס. עכשיו, הרבה מהגיג אקונומי היום קיים בשוק החרדי, אבל הוא עובד מה שנקרא בשחור, לא במשרדים, והוא יכול לצמוח עד רמה מסוימת. האמונה שלי של פיתוח השוק הזה, הבאת חברות, תפיסה מקומות, יכולה להוביל לכך שאוכלוסייה חרדית תבין שכדאי לה לצמוח, יכולה להרוויח הרבה יותר, והיא תצטרך לעבוד בשביל זה מסודר, לכן אנחנו רואים את זה כשתי מנועי צמיחה משמעותיים. הנושא של הפריסה, גם לשכונות ששווי קרקע בהם יותר נמוך, לעשות שם תעסוקה, בא לומר כן, אנחנו יודעים שצריך לעשות בידול בסוגי המשרדים, יש משרדים שיצטרכו להיות ב-level יותר נמוך, משולבים בתוך בנייני מגורים, או במרכזי מסחר. דבר שלישי שהעירייה עושה, היא מקימה בעצמה מרכזי תעסוקה, אם אתה מכיר את מתחם ירמיהו 38, 700 מטר שהעירייה מקימה שם כמרכז תעסוקה, לא יודע אם אתה מודע לזה, אבל דווקא ברוממה אנחנו מקימים עכשיו מרכז תעסוקה בתוך הפרשה ציבורית עם היזם, אז עיריית ירושלים בהחלט רואה את זה, אני לא חושב שהיא עושה מספיק, אבל העבודה הזאת היא באה לצעוק לעירייה, לא, זה לא עוזר לומר אוכלוסיות לא לעבוד, צריך לייצר להם את הפוטנציאל לצמוח. כי זה העטפה לא עוזרת. תודה יחיאל, אנחנו עוברים לשאלה הבאה. מי רוצה לשאול? אני. מי זה אני? עופר, דנה. עופר. אפשר? עופר, תשאל. ערב טוב, יישר כוח על העבודה. נעים להיפגש. 3 שאלות שמסקרנות אותי. 1, הוצנע ולא הוסבר התפקיד של מוסדות הציבור הגדולים והמרכזיים בירושלים, מה חלקם בכוח. לא הוסבר, זאת אומרת, מה הציפייה שלנו לגבי אוניברסיטאות, בתי חולים, המוסדות הציבוריים המאוד משמעותיים בירושלים, פשוט לא הוסבר. 2, תמי, אם תוכלי לומר מה עמדתכם לגבי, את העלית את העניין הזה של מוקדים מול פיזור, פיזור וחלופות לפיזור, חלופות ריכוז, מה עמדתכם לגבי תעסוקה בקרבת הבית? כן, יש הרבה מאוד תוכניות היום בירושלים שמשבצות, בישראל, בירושלים, שמשבצות תעסוקה בקרבת הבית. האם זה חלק מהשיקול, חלק מהמגמה, האם זה מכוונים לשם, לא מכוונים לשם? לא, אני שואל. שאלה שלישית, או שאלה או הערה, או מה, אם יש, אתם אמרתם, אני אומר משהו שאתם אמרתם, רק אני שואל האם העבודה מתייחסת לזה, ואולי גם ברמות הרכות ולא רק בהיבטים המרחביים.
הפוטנציאל האדיר של ירושלים הוא בקרב האוכלוסייה החרדית והערבית. זה הפוטנציאל שמייחד את ירושלים לעתיד לבוא לעומת ערים אחרות בישראל, שיש פה פוטנציאל אדיר שטרם מומש, וככל שייכנס למעגלי העבודה ולמעגלי התעסוקה בעיר הוא יכול להביא פריצת דרך עצומה לתעסוקה לכלל העיר ולאוכלוסייה עצמה. האם זה, אני לא שמעתי דגש לאיך אנחנו מגיעים לפיתוח תעסוקה במזרח העיר, לא נאמר כמעט. כפרק נפרד, כדגש, וכולל אמצעים רכים, או שאולי אתם לא עוסקים באמצעים רכים, כן? איך עוסקים בחינוך לתעסוקה ומכלל, כן? גם, או הפניה לחלוקה, השמה לתעסוקה, לא רק היבטים מרחביים של העבודה. עופר, אני רוצה לענות לך על חלק, ואולי תשלימו אחר כך אחרים. הנקודה השנייה, התעסוקה בקרבת הבית, אני חשבתי שזה אחד הדברים המרכזיים שאנחנו שידרנו בפריסה המרחבית. דיברנו על היררכיה, דיברנו על מרכזים רובעיים, ודיברנו על פריסה בתוך השכונות, והראינו את הגידול הצפוי של תעסוקה בהיקף, וכל זה, זה לקרב את התעסוקה הביתה, ובעקרונות בהתחלה הגדרנו עיקרון של עיר 15 דקות, זה בדיוק זה. אז אם תסתכל על הפריסה החזויה לעומת המצב היום, התעסוקה לפחות לפי התרחיש הזה תהיה הרבה יותר מפוזרת, הרבה יותר מרכזים קטנים, הרבה יותר תעסוקה ליד הבית וצמודה להסעת המונים. זאת התפיסה, זה אולי הדבר העיקרי שאנחנו מדגישים פה ביחס למצב היום. אז זה, אני חשבתי שזה אולי בא לידי ביטוי במה שהסברנו, ואם לא, אז אני חוזרת על זה שוב, כי זה באמת העיקרון הכי חשוב אולי. לגבי מוסדות ציבור, בעבודה המקדימה שנעשתה על ידי KPMG, שאותה בעצם חגי ככה הזכיר, אי אפשר לפרט, נעשה שם, העבודה עסקה באוכלוסיות השונות, בחרדים ובערבים, עם דגש גדול על בעצם מי המועסקים העתידיים בירושלים. בחלק של הפריסה המרחבית, אנחנו עסקנו בפריסה, זאת אומרת, דאגנו שהפריסה תהיה כזאת שיהיו מספיק הזדמנויות לפיתוח מרכזי תעסוקה גם במזרח העיר, ובכלל, לא עסקנו בהיבטים הרכים, וכל מה גם חגי וגם יואב הזכירו את זה, אני חושבת, כל האמצעים הנוספים שהם לאו דווקא אמצעים תכנוניים פיזיים, שחייבים להתלוות לעבודה כזאת, שהבסיס שלהם נמצא באסטרטגיה שקדמה לעבודה המרחבית שלנו. ומוסדות הציבור, שוב, הייתה תחזית בשלב האסטרטגי, אנחנו בשלב המרחבי עסקנו רק בשטחים של המוסדות שהם מוסדות שכירים, פיתוח, אזורי תעסוקה, לא עסקנו באוניברסיטאות, בבתי חולים, לא מתוך זה שזה לא חשוב, זה פשוט לא היה כלול במה שהיום אנחנו הצגנו. חגי, אתה יכול להשלים מה שצריך. אני יעל תשלים. אני גם רוצה להשלים ברשותך. תשלים. יעל מהרשות לפיתוח ירושלים. אני קודם כל כן מתייחסת לפוטנציאל הגדול, והצגנו את זה גם בשקפי ההתחלה. הפוטנציאל הגדול באמת הוא העלאת שיעור התעסוקה של אוכלוסיות מסוימות במגזרים שפוטנציאל בהם מאוד מאוד גדול, זה משהו שזיהינו. בהיבט הזה יש לנו שני סוגים של כלים, יש לנו כלים תכנוניים, שהערב הזה עוסק בעיקר באמת בכלים תכנוניים ובפריסה מרחבית וביחס של תעסוקה אל מול מגורים ואל מול צירי רכבת קלה ובכלל מערך הסעת ההמונים. ויש לנו את מה שנקרא הכלים הרכים או הכלים המשלימים, שזו תוכנית עבודה שגם הרלי וגם העירייה מנסות לגבש בשותפות של הנהלת העירייה ומנכ"ל העירייה, וזה בעצם אמצעים נוספים שהם אמורים לסייע לאוכלוסיות שכרגע לא נגישות למשרות מסוימות, לתפקידים מסוימים. זה אמצעים של חינוך ושפה, העלאת מודעות, חיזוק העיר, משיכת חברות ממרכז הארץ. זה סל של כלים שהרשות לפיתוח ירושלים עוסקת בהם מיום הקמתה 1988, שנת 1988, מענקים וגיבוש בעצם אווירה מתאימה לחברות רבות, וזה בעצם דברים נוספים שכרגע הצוות הנוכחי לא מציג אותם, אבל הם כל הזמן על השולחן ותקופתיים, גם כמובן תלויים בתקציבי ממשלה ותקציבי עירייה. אז זה גם מהלכים שאנחנו מגבשים.
אם רועי לוי פה רוצה להוסיף, אז כמובן, או עם חגי. רועי, לא שומעים אותך. לא שומעים. אתה לא במיוט ולא שומעים אותך. רגע, היה איזה רגע שזה עבד. אני מבקש לשאול משהו אם אפשר. רק אני אשלים רגע, התייחסות אחת לעופר, עד שרועי יעלה. אנחנו חיפשנו את פיתוח התעסוקה, אנחנו רואים את בתי החולים והאוניברסיטאות כמעסיקים שצומחים מגידול אוכלוסייה, גידול סטודנטים, ויש לה, הוא בא מאיזה צמיחה טבעית ולא כמקור תעסוקה שאנחנו צריכים לייצר לו, הוא מתוקצב ממשלתית, והוא מה שנקרא, כשנפעל להגדלת הסטודנטים בירושלים, אז גם האוניברסיטה תעלה, אבל זה לא בהכרח המוקד של העבודה הזאת. כי גם לא לסטות לכיוונים של לעסוק בפיתוח האקדמיה והרפואה, העבודה הזאת היה לה מיקוד מאוד מסוים, והיא לא יכלה להתבזר. דבר שני, כן הסתכלנו בעבודה, איך אנחנו יכולים להשתמש, למשל, ב, במוסדות האקדמיים כמנוף לפיתוח התעסוקה. אני אתן לך דוגמה. אנחנו רואים, והיום יש את כל העניין של הפיתוח, מה שנקרא, פיתוח של ניתוח טקסטים. יש המון חברות עוסקות היום, מה שנקרא, יש לי בת שעבדה בחטיבת המחקר של חיל המודיעין, והציעו לה 1,000 משרות בחקר מידע. אנחנו למשל חושבים שעם האוניברסיטה העברית, ואגב עם הישיבות, אנחנו רואים באוכלוסייה החרדית בעלת ניסיון מאוד גדול בניתוח מידע וטקסטים והבנת משמעות, לפתח את התחום הזה בירושלים ביחד עם האוניברסיטה, ולא לדבר רק על הייטק וכדומה, אלא לקח תחומים שהם יותר רכים ולא מובהקים כתעסוקה, ולפתח אותם כתחומי תעסוקה. אז התייחסנו לתעסוקה, אני רוצה להסביר לכם, היו פה המון רבדים. יש פה דוח ממוחשב שעשה צפי עתידי לסוגי התעסוקה בירושלים, הוא לקח את דוח המדען הראשי על המשרות שימחקו, ועשה מודל על צפי בירושלים על פי ההשתתפות היום בירושלים בעסקים השונים, ובנה מודל ממוחשב עתידי, מה יקרה עם המועסקים בירושלים בענפים שונים, ואיך אפשר למצוא פתרון למועסקים האלה. זאת אומרת, יש פה המון המון רבדים שאי אפשר להיכנס להם לפה, אבל באמת הושקע פה המון המון אנרגיה לעשות עד כמה שאפשר לעבודת מיקרו שתעזור להתקדם קדימה. חגי, אני רואה שרועי שומעים אותי? חזר, שומעים כן, עכשיו, בבקשה. כן. אהלן. אז א', שלום לכולם, ואני מאוד מאוד שמח על הפגישה הזאת, ואני מזכיר שהמטרה שלנו, אנחנו באמצע עבודה, והמטרה שלנו היא באמת לשמוע ולקבל אינפוט, בסדר? שאלות זה מצוין, דעות זה מצוין, זה עבודה בתהליך, בסדר? אז אני קראתי בצ'אט עם כל מיני גם שאלות של תמיהות וזה, אנחנו נתייחס להכל, גם אם לא כרגע, כי המטרה שלנו היא ללמוד מהערב הזה. אני רוצה להתייחס לאחת ההערות של עופר, אהלן עופר, לגבי מזרח ירושלים. אני חושב שאנחנו בחשיבה שלנו על הפריסה המרחבית, נתנו את הדעת על הצרכים המיוחדים של מזרח ירושלים, אבל אני שומע את מה שאתה אומר, ואני חושב שאולי באמת חסר לנו איזושהי התמקדות, גם ברמת ההצגה, desperate time, desperate measures, זאת אומרת, כאילו, אין ספק שמזרח ירושלים צריכה השקעה מיוחדת לצמצום פערים, ויכול להיות שאנחנו צריכים גם פה, למרות שזה חלק מהאג'נדה המוגדרת של העבודה הזאת, העלאת השתתפות בתעסוקה וכולי, שזה באופן ישיר מתחבר למזרח ירושלים, אבל אני חושב שאנחנו צריכים גם בפריסה המרחבית לייצר איזושהי התמקדות ואמירות ייחודיות למזרח העיר, למרות שהם כן היו בחשיבה, זאת אומרת אם תראו המוקדים שכן הצלחנו לאתר וכולי, אבל אני לוקח לתשומת ליבי, ואני חושב שאנחנו צריכים גם אולי ברמת ההצגה לייצר איזושהי התמקדות ספציפית למזרח ירושלים לצורך סגירת הפערים, שזה יעד מאוד מאוד חשוב בינינו. אז תודה על ההערה. תודה רועי. עכשיו אני רגע אגיד מה סדר יש? הדוברים. רגע, שנייה צביקה. יש פה כמה אנשים שהרימו ידיים וממתינים, אז יש את מוסטפא. כן, אשמח לשאול. ואחריו, שנייה, אחריו רועי וארז. רונית, ראיתי שהרמת קודם, אבל נעלמה היד, אז אני לא יודעת אם את רוצה. ואז צביקה מינץ. זה לא מעט אנשים, אז תעשו את המיטב להיות קצרים.
תציגו את עצמכם שנדע מי אתם, ואם אפשר לבקש שתפתחו מצלמה כשאתם מדברים, זה אחלה, אבל נבין גם אם יש בעיה עם זה. כן. מוסטפא, אתה. כן, דנה, תודה. קודם כל, שמי מוסטפא ג'בארין, אני יועץ תנועה ותחבורה, ואני אשמח להתייחס בהיבטים התנועתיים ותחבורתיים. אנחנו יודעים שבעיריית ירושלים היא מסתמכת על תקן חניה 5166ב, שהתקן הזה כבר מלא זמן לא עודכן ולא התקבל איזשהו עדכון, אף על פי שב-2016 יצא תקן חניה חדש, ארצי, שהוא גם תקן מתייחס לכל נושא של הצירי יישובים עם מטען והפחתת בתקני חניה לצד לשימושים לאורך צירי מטען. השימוש של הפריסה של התעסוקה לאורך צירי המטען, לפי התפיסה בעצם שהצגתם כאן, אם היא לא תלווה בעצם בהפחתה בתקני חנייה, עדיין יהיו פה הרבה מאוד השלכות תחבורתיות ותנועתיות על מערכת הדרכים. גם אם זה לא מרוכז במוקד אחד ספציפי, וזה פרוס לאורך הצירים, וכפי שהצגתם בתפיסה, שגם אם זה בחלק הצפוני של העיר, בדרומי ובמזרחי וכולי, אבל כל עוד זה לא ילווה בעצם בחיזוק וצפיפות של עוצמות הבינוי לאורך צירי הרק"ל, בדגש על עירוב שימושים והפחתת תקני החנייה, יש לזה השלכות, יהיה השלכות רוחביות, וכאמור לא ראיתי איזושהי התייחסות בנושא הזה, לכן כביכול נשמח לתת את ההערה הזאת כאינפוט, או במידה ובאמת יש איזו התייחסות וחשיבה בנושא הזה, אז נשמח לשמוע את הדעת בנושא. זה הכל. תודה. אולי נעבור לרועי, ואני מוסיפה, רשמנו את ההערה שלך, ונראה לי שנתייחס אליה בהמשך, או שבאמת כמו שרועי אמר, אנחנו אוספים עכשיו את כל ההערות שאנחנו שומעים, כולל אלה שנאספו בצ'אט, ואנחנו נדון בהם גם בהמשך בצוות. רועי. תודה על הסטייק. סליחה. אז אני רועי, אני ממייד אין GLM, עמותה של קהילת ההייטק בירושלים. רציתי לשאול רק אם יש מישהו שעושה חשיבה גם על קיצור זמני בנייה. היה גרף של התחלות בנייה, אבל לא של סיום בנייה. אם כל דבר כזה לוקח איזה 15 שנים, אז את כל הבנייה צריך לעשות ב10 שנים הקרובות, כדי שהם יהיו עוד 25 שנים. אז רק אם חושבים על כל מיני דברים, כמו תהליך רישוי יותר מהיר, טכנולוגיה, גיוס כוח אדם, חרדים לבנייה, לא יודע מה, כל הדברים האלה, כל מה שיכול לקצר בנייה בירושלים ספציפית והאתגרים. תודה רועי. ארז? אתה על השטק, טוב, ארז. ערב טוב, כן. אז שמי ארז וגנר, אני מרכז את הפעילות של ארגון עובדים מן בירושלים, שזה ארגון עובדים יהודי-ערבי. אנחנו עוסקים המון בנושא של קידום של בעיקר נשים במזרח ירושלים בתעסוקה. אז קודם כל, הייתי רוצה גם לראות באמת תצוגה קצת יותר מפורטת של הדברים, למרות שכבר כאן אני אגיד לכם שאני הופתעתי לטובה שיש לא מעט פירוט והכוון לזה, אבל רציתי לתת שני נקודות שכן מטרידות אותי, שאתם דיברתם פחות דווקא על מבני ציבור ושירותי ממשל ודברים כאלה. אז אחד הדברים הבולטים בירושלים המזרחית זה שהמרכזים העירוניים, שירותי ציבור עירוניים תשתיתיים שיש במערב ירושלים, אין כל כך במזרח ירושלים, והם במערב ירושלים מספקים הרבה עבודה וגם צריכים במזרח ירושלים, גם יש צורך בהם. והשאלה מה המקום של השירותי ציבור האלה שנותנים תעסוקה בתוך התוכנית הזאת. תמי, נדמה לי שעניתם קודם על שימושים ציבוריים כמעסיקים, נכון? אנחנו אמרנו שהתוכנית הזאת וההמלצות, כאילו הפריסה שאנחנו הצגנו, לא עוסקת במבני ציבור. גם לא במבני ציבור כנותני שירותים וגם לא במבני ציבור כמעסיקים. זה פשוט, זה נושא מאוד חשוב, אבל זה לא היה במה שהצגנו עכשיו. אני רוצה להסביר דבר אחד. הממשלה יש לה תוכנית אב
לפיתוח משרדי ממשלה, והיא ממונה על הדבר הזה. היא קידמה תוכנית אב למשרדים, אני לא מכיר אותה, אבל העבודה שלנו, כמו שאמרנו, אנחנו לא עוסקים במשרדי ממשלה בפריסה שלהם כי יש גוף שמנהל את זה, אנחנו עוסקים בהצמיחה של השוק הפרטי בירושלים, אנחנו רואים את זה בתור האתגר המרכזי של העיר, כאשר מלווה בזה, זה מתלווה לפיתוח של שוק המשרדים הממשלתי, שמקודם על ידי הדיור הממשלתי, בשיח מאוד צמוד עם עיריית ירושלים. תודה. רונית, אני רואה שהורדת את המיוט, אז צדקת. אבל רק איפה אפשר באמת אבל לראות את הממשק הזה? זאת אומרת, כי יש פה שיתוף ציבור מאוד חשוב, זה... זאת אומרת, שני נקודות שעולות לי, אחד גם התצוגה, כמו שרועי דיבר, שזה מאוד חשוב להציג יותר, שאני מבין שיש עבודה, אבל גם מה שעכשיו אמרת, אני מבין את זה, אמרתם את זה קודם, אבל שאלה גם, האם זה גם, ואיפה זה יוצג לציבור, כי היינו רוצים מאוד להיות מעורבים בשני הדברים, מבחינת אז רגע, היכולת ארז, שלנו. תחדד לנו רק, הממשק של השירותים הציבוריים לטובת האוכלוסייה, או חיזוק הממשלה כגורם מעסיק בירושלים. תחדד לי את זה, כאילו... זה גם הממשלה וזה גם העירייה, זאת אומרת, יש שירותים ציבוריים שאין בירושלים המזרחית, כאילו, ולכן הבסיס של תעסוקה, אם זה גנים, אם זה בתי ספר, אם זה מנהלים קהילתיים וכאלה, הוא חלש. אז זה דברים שנותנים תעסוקה, והם נותנים בסיס לתעסוקה. זה נכון שחייבים את השוק הפרטי, את התכנון שלו, אבל חייב גם להיות ממשק. עכשיו, זה יכול להיות ממשק של מעונות ומקומות עבודה, שזה שני מקומות עבודה, אבל מעונות נותנים כל השירות הזה, זה תשתית לנשים לצאת לעבוד. אין כיום מספיק מעונות יום, אין מספיק צהרונים, דברים כאלה, שזה גם נותן מקומות עבודה לנשים, אבל זה גם נותן לנשים אחרות את האפשרות לצאת לעבוד. והממשק בין הדברים האלה, בין התעסוקה הפרטית לבין התעסוקה הציבורית, חייב להתקיים, צריך להיות בממשק, זה לא יכול להיות שתי תוכניות נפרדות לחלוטין. זה כלים משלימים בעינינו, נכון. כן. טוב, אז אז אנחנו השאלה, נרשום את אני זה, מבין שזה... אנחנו מבינים את זה ונרשום את זה, ארז, כן. אנחנו רושמת. מבינים את זה ונרשום את זה. כן. רושמת ואני אקח את זה. תודה, ארז. דברים חשובים. תודה. רונית, תציגי את עצמך, אני לא יודעת אם צריך בכלל. קוראים לי רונית לומברוזו, אני בפורום האורבני של גינות העיר, ואני תושבת העיר, ואני אדריכלית, ואני בהנהלת גינות העיר. אני רוצה להעיר על 3 דברים. אחד, הוא קצת יותר טריוויאלי, אבל הוא גם כן, יש בנוגע למשרדים פרטיים. בכל העולם, שטחי משרדים פרטיים הולכים וקטנים. אפשר לראות את זה ממה שאני קראתי וראיתי, בערים גדולות שמבנים של משרדים הופכים להיות דירות, בגלל שהנושא של משרד פרטי נעשה הרבה פחות משמעותי בגלל הנושא של עבודה מהבית, WeWork וכל מיני דברים כאלה. ופה אתם מציגים מגמה הפוכה לגמרי. מקטן מאוד אתם מגדילים את זה המון. אני רוצה להבין מה הסיבה לזה. אם בעולם חושבים אחרת, למה זה פה ככה? אני רוצה להגיד משהו עקרוני על כל התוכנית הזאת, שהיא מאוד מרשימה, וכן הלאה וכן הלאה אמרו את זה. אני חושבת שהתכנון עיסוקה הוא בהרבה מאוד עניינים של תכנון פיזי, אבל בעצם היא משיגה בהרבה את כל האספקטים החברתיים שהיא תלויה בהם בשביל שהיא תתקיים. אני סתם אתן דוגמה קטנה. ירושלים מורכבת מ-40% אזרחים ערבים, מ-1% הולך וקטן של חילונים, ומ-1% הולך וגדל של חרדים, ובאמצע עוד יש הרבה דתיים, לאומיים או whatever. ירושלים הופכת להיות לא אטרקטיבית לחילונים. כל מי שחילוני בירושלים יודע את זה. עכשיו, התכנון הפיזי לא מתייחס בכלל לאספקטים האלה. לקח מתוך הנחה שיש איזו אחידות של
המתגורר, האידיאלי, הגנרי, הרגיל, וזה לא נכון בכלל. חלק מהמגדלים שבונים היום לא יגורו בהם חרדים, לא, ברור שלא יגורו בהם ערבים בגלל שאנשים שיגורו שם לא יספיקו, אז כל הנושא הזה הוא נושא טעון בצורה בלתי רגילה, ובעצם הוא לא בא לידי ביטוי בהצגה שאתם מציגים פה. ואני חושבת שזה לא מתקבל על הדעת, אני חושבת שאם מציגים את הדברים האלה, צריך גם להכיל את המידע הזה, את הכיוונים האלה, את המחשבות, את המוסדות ואת הדרכים שיתמכו גם בנושאים האלה. זה שאתם אומרים ש... והדבר השלישי, רוני, ברשותך, והדבר השלישי? והדבר השלישי הוא שהיום ההזנחה של מזרח העיר היא מתחת לכל ביקורת. לא יודעת מתי הפעם האחרונה הייתם שם, יש שם מגורים. עכשיו, כמובן, אמרו כבר כמה פעמים שמזרח העיר לא מתייחסים למה שאמר מן, מה שאמר עופר, והתשובה של רועי. אבל זאת אומרת שכיוון שזה הרבה יותר אחורה, זה דורש הרבה יותר פיצוי. האם יהיה פיצוי כזה? או יזיזו את כולם קדימה, ואלה יישארו, ומה יהיה שם? זה בעיה פוליטית של מדינת ישראל, מה היא מוכנה לעשות שם. אבל אי אפשר לקחת את הנתונים האלה, ולטאטא אותם מתחת לשטיח, ולא לשים אותם על השולחן. תודה רונית, אני רוצה להגיד שאת מתייחסת שוב, ואולי עם איזו פרספקטיבה קצת אחרת, לשאלות שבעצם עלו פה לא מעט בסבבים הקודמים. אני אשאל אחרי זה אם מישהו מהחברים רוצה לתת עוד איזה מענה עליהם, אבל אני כן רוצה שלגבי השאלה הראשונה שלך על משרדים קטנים ומגמות בשוק העבודה, לשאול את חגי או יואב אם אתם רוצים לענות. תראה, אני רוצה לומר לך דבר אחד. קודם כל אנחנו רואים לא בהכרח מגמה של עבודה בבית, אנחנו רואים מגמות שחברות היום להחזיר את העובדים, אבל אנחנו מבינים שגם אם יש מגמה של עבודה בבית, חלק מהזמן אנשים עובדים במשרדים, שזה אומר שכל חברה אולי תזכור פחות שטחי משרדים, אבל תזכור. מאחר ואנחנו רואים גידול כל כך גדול הצפוי בכוח העבודה, אנחנו צריכים גידול גם בשוק המשרדים. אבל אנחנו רואים ירידה לאט לאט במגמה של עבודה מהבית. הרבה מאוד חברות מאלצות את העובדים לחזור היום, עושים עבודה היברידית חלקית של יום בשבוע, יומיים בשבוע, זה תלוי בתחום ההייטק, זה קיים יותר, אבל גם שם יש רצון לחזור. יש מחיר לעבודה מהבית, אתה פחות נחשף ופחות מתקדם, זה לא כזה פשוט. אז אנחנו מבינים שזה קיים, ואנחנו מבינים שזה לא הולך למחוק את שוק המשרדים, כי תמיד יהיו חברות, הם מקסימום יזכרו פחות שטח פר חברה. תודה, יואב. רק כמה מילים, המגמות משתנות, זאת אומרת, אם היינו עושים, התוכנית הזאת צופה 25 שנה קדימה ויותר. אם היינו עושים את התוכנית הזאת לפני 25 שנה, לא היינו יודעים את המגמות שאנחנו צופים בהן בעשור האחרון. אותן מגמות של עבודה מהבית, או אפילו ב5 שנים האחרונות של עבודה מהבית ועבודה היברידית. כשאנחנו מתכננים לעתיד כל כך רחוק, אנחנו צריכים איזשהו תשתית ביטחון. ירושלים לאורך שנים ארוכות תכננה בחסר שטחי משרדים, והפסידה הזדמנויות, והפסידה נתחי שוק. אנחנו צריכים לתת את האופציה התכנונית לעתיד למגמות שייתכן וישתנו. מה גם שאני לא בטוח, כמו שחגי אמר, שהמגמה שאת מצביעה עליה היא אכן מגמה ארוכת טווח, אנחנו כבר רואים תנודתיות, אבל אפילו אם היא נכונה, אנחנו צריכים להציב את האפשרות לכך שהמגמה הזאת תשתנה. הדברים לא ייבנו אם לא יהיה להם ביקוש, צריך לזכור את זה, זה מדובר על שוק פרטי, אף יזם לא יבנה בניין, אולי הראשון יבנה, השני כבר לא יבנה את בניין המשרדים הנוסף, אם לא יהיה ביקוש. צביקה מינץ, אתה היית אחרי, רגע, מי זה אמר אפשר? יעקב. אז דקה, יש גם את ינאי חברנו, שמצביע פה איפה בשקט, אז ינאי אתה תוכל לדבר, וגם לאורה אני רואה שאת רוצה לדבר. יאללה, גם אני מצביע אגב.
אני רואה, אבל כבר דיברת, ואבינר, לא, אני לא לא, הבנתי. יש לי פה שאלה לציבור, מה את חושבת? רגע, שיתוף שנייה, זה ציבור, לא אני עובד ככה. רוצה לקבל תשובות מחוכמת ההמונים שפה. חגי שובר את הפורמט, מה זה? אבל רגע, לא, אני שנייה. לא שברתי פורמט, אז זה המטרה של המפגש הזה בעיניי. הכל מצוין, אז דקה, אנחנו ניתן רגע לחברים שמחכים פה כבר לא מעט זמן בסבלנות, מהמם. ואני הכנסתי אותך לסבב, אתה תהיה אחרי יעקב. יאללה. מי אמרנו ראשון? צביקה. ערב טוב. אה, שמי הוא צביקה מינץ ואני יועץ תכנוני. שמעתי בקשב ואני מבין גם שנעשתה הרבה עבודה שלא הוצגה במסגרת העבודה כמו שנאמר פה, ולי חסר שני נושאים שיש להם זה קשור לנושא התעסוקה, ושוב ייתכן שזה נערך ולא הוצג, אני רוצה להציף את זה. אחד זה נושא בתעסוקה, זה נושא של יזמות. זה גם בא לידי ביטוי במשרדים ובדברים האלה, עד כמה אוכלוסיית המועסקים בירושלים יזמית, כי יש לזה השפעה על כל נושא המשרדים, יש לזה השפעה על מרכיבים אחרים, לא יודע אם לקחתם את זה בחשבון, בחנתם את זה, אתם רוצים לעודד את זה, האם זה קיים. והדבר השני, שבעיקר מתייחס לנושא של מזרח ירושלים, זה נושא של בעלויות הקרקע. אפשר לעשות הרבה כתמים במזרח ירושלים, ואתם יודעים, אנשי עיריית ירושלים יודעים את המורכבות של נושא הבעלויות הקרקע, ויכולת היישום של בעלים פרטיים וכל מה שקשור שם. אז האם אתם לוקחים את זה בחשבון במסגרת התחזיות, איך אתם מעודדים את אותם אנשים לעבור ממגורים לתעסוקה, כי זה דבר שהוא פחות אצלהם, אני מדבר על מזרח ירושלים. אלה שני נושאים שאני נתקלתי בהם במסגרת עבודות אחרות שעשיתי אצלכם בירושלים, ואני חושב שיש מקום להתמודד, יכול להיות שהתמודדתם בזה, אבל אני לא במסגרת המפגש הזה לא יצא לי לשמוע. תודה. צביקה, נראה לי שאני אקח עוד איזה 2-3 התייחסויות, ואז אולי... לא שומע אתה? אני אומרת, אני אקח עוד 2 התייחסויות, ואז נעבור לתשובות. ינאי. כן, תודה. שלום לכולם, אני ינאי אפלבוים, אני אדריכל ירושלמי. ינאי נעלם לך, איפה הוא? הוא נעלם לגמרי, לא? כן. טוב, הנה אתה. רגע, סליחה, התנתק לי לרגע, אפשר? בטח. כן, אז סליחה על התקלה. אני ינאי אפלבוים, אני אדריכל, אני ירושלמי. עבדתי בעבר בעיריית ירושלים תקופה ארוכה, מכיר היטב את רוב אנשי המקצוע פה מעירייה ומחוצה לה. אז קודם כל אני מצטרף לברכות, אני חושב שהעבודה מאוד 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 יפה ומרשימה. אני אגיד, יש לי 3 תובנות עיקריות. אחת, אם אני משווה את הפרק הזה של תעסוקה לפרק הקודם של מרחב ציבורי, אני חושב שצריך להיות הבדל אסטרטגי מהותי בין שניהם. הפרק של המרחב הציבורי, שגילוי נאות, זכיתי להיות חלק מהצוות העירוני שליווה אותו, אני חושב שהפרק של המרחב הציבורי הוא צריך להיות תוכנית סטטוטורית. הוא מייצר גבולות גזרה לבינוי של בנוי מול פתוח, הוא מייצר עקרונות לפיתוח מרחב ציבורי וכו'. לעומת זאת, אני חושב שהפרק הזה, העבודה הזאת על התעסוקה, היא צריכה להיות הרבה יותר תוכנית אסטרטגית מאשר תוכנית סטטוטורית, וככזאת היא צריכה בעיקר להוביל, ואני פונה אלייך יעל בתור הרלי שעושה דברים גם כאלה ולא סטטוטוריים, אני חושב שהיא בעיקר צריכה לדחוף ולקדם כל מיני פעולות ויוזמות ופרויקטים שהם לא סטטוטוריים. אם זה כל מיני פעולות אקטיביות לקידום תעסוקה באוכלוסיות מוחלשות וכולי, אז בהקשר הזה שוב אני חושב שככלל התוכנית הזאת של התוכנית בתעסוקה היא צריכה להיות הרבה יותר כתוכנית אסטרטגית והרבה פחות כתוכנית סטטוטורית. דבר נוסף, לי חסר רכיב מאוד משמעותי שכמעט ולא דובר פה בעבודה, שזה כל נושא המסחר. אמנם מסחר הוא לא תעסוקה במובן הקלאסי, אבל יש קשרים מאוד משמעותיים במסחר לתעסוקה בעיר, ולי חסר גם התייחסות וחקר והצעות בהקשר למסחר. אנחנו יודעים שיש המון אתגרים, המון סוגים של מסחר, הבדלים בין קניונים לרחובות מסחריים, בין מרכזים מסחריים שכונתיים וכולי. יש לנו תוספת משמעותית של מסחר
בכל מיני צורות של פיזור והתחדשות עירונית וכולי, ואני חושב שהיה כדאי קצת יותר למקד אסטרטגיות בהקשר של מסחר גם. ודבר אחרון שכבר דובר ואני רוצה לחזק אותו, אני חושב שאחד הרכיבים שחסרים פה בתוכנית, שזה נאמר במרומז כזה ובמומם, וזה צריך להיאמר הרבה יותר משמעותי, זה איך מעודדים ואיך משלבים אני אקרא לזה התעסוקות הרכות. הקליניקה של רופא שיניים, או המשרד הקטן של 3 עורכי דין, הסטודיו לפילאטיס וכולי וכולי, כל מיני עסקים וגורמי תעסוקה קטנטנים. כן, כל מיני גורמי תעסוקה קטנטנים שהם צריכים להיות בהגדרה מפוזרים כמה שיותר ברחבי העיר. יש המון דוגמאות לזה קונקרטיות שקורות, יותר בשכונות הוותיקות ופחות בחדשות, וצריך לדעתי לחשוב גם באופן הצהרתי להכניס את זה כחלק מעקרונות התכנון של התוכנית, וגם לחשוב ולפתח כלים שיעודדו את זה באופן מסודר, באופן רשמי, באופן רצוי, שוב כחלק מהחזון של 15 דקות וכו'. תודה. תודה ינאי, אני ממשיכה לאסוף ואנחנו נעשה במרוכז. לאורה? שלום, תודה. סליחה, אני בלי תמונה, אני פשוט בנסיעה. קודם כל אני גם מודה לכולם על העבודה היפה וגם על זה שאתם משתפים את הציבור, אני חושבת שזה חשוב. 3 נקודות. 1, מישהו כתב על זה בצ'אט, ראיתי, אבל אלא אם כן זה קרה כשהייתי יצאתי מהחניון, לא התייחסו לאנשים עם מוגבלות ומפעלים מוגנים או אזורי תעסוקה לאנשים עם מוגבלות. אני חושבת שזה חשוב. דבר שני, ארז מימן דיבר קצת על עניין של המעונות במזרח העיר. זה חשוב, אני חושבת, בכל העיר, במיוחד במזרח, כי יש, אני חושבת, אולי 5 מעונות רשמיות בכל מזרח העיר, וזה תנאי נורא חשוב ליציאה לעבודה למשפחות צעירות שאנחנו צריכים לחשוב עליהן. ודבר השלישי הוא בקשר לתשתיות, גם במזרח העיר, דיברתם קצת על תחבורה, אבל יש דברים אחרים שמאוד חסרים במזרח העיר. למשל, יש המון בעיות באינטרנט, יש שכונות במזרח העיר שבהן אין קליטה כמעט של אינטרנט, יש בעיות עם הקליטה של טלפונים סלולריים, ורציתי לדעת אם התייחסתם לזה או לבקש שכן תתייחסו לזה, אם אתם רוצים לפתח אזורי תעסוקה חדשים, ואני מבינה שזאת הכוונה וטוב שכך. מזרח העיר צריכים תשתיות בנוסף לתחבורה, תשתיות כאלה כמו שציינתי ואחרות. אז תודה. תודה לאורה. חגי, אתה רוצה לשאול? כן, כן. לא? אני רוצה לשאול פה את חוכמת המונים, יש פה את צביקה שעשה לנו את העבודה על מזרח העיר, ובאמת הייתה עבודה מאוד יפה. צביקה, תודה. על 4 מתחמים מטעם משרד ירושלים. זה משרד ירושלים, נכון? ונושא הבעלויות הוא מאוד חשוב, אבל אני רוצה לומר לכם דבר כזה, כמו שאמרנו, האתגר המרכזי שלנו זה התעשייה. אנחנו מבינים שכדי לייצר תעשייה, אנחנו צריכים לעשות 2 פעולות מרכזיות, או למצוא דרך לשלב תעשייה בעירוב שימושים, זאת אומרת לראות איך משנים את התקנים, או סוגי, מה שנקרא, תעשיות שכן יכולות לעבוד בתוך שכונות מעורבות, או למצוא דרך לצופף את אזורי התעשייה למימוש באחוזים הרבה הרבה יותר גבוהים. יש כאלה טבעות בעטרות וכדומה. אנחנו בחנו את שתי השאלות, את הנקודות האלה. יש עבודה מצוינת שנעשתה משמע על ידי, ברח לי שם מהראש, היא על ידי יואב, על תעשייה, הוא ניתח לנו את זה, ואני רוצה את חוכמת ההמונים, איך אפשר לייצר בירושלים שאין לה יתרות שטחים, תעשייה, ואני לא צריך לענות עכשיו, ציפוף של תעשייה, התחדשות עירונית של תעשייה, פריסה שלה, זה בשבילנו קיומי וקריטי, וכל רעיון שיוצא יתקבל בברכה. וואו, הרמת להנחתה. אז רגע, לפני שאתם מגיבים, וואו, סליחה, חיכית בסבלנות ודילגתי עליך, יעקב. בהחלט.
אז אולי אתם אחרי בהמשך, זה, טוב, כן. שמי יעקב וייסברג, ואני גר בירושלים, ובמה שחגי אמר בדבריו האחרונים, אני חושב שהייתה כאן הצגה של איזושהי פריסה או ביזור של מרכזי תעסוקה בפריפריה, במרכז וכך הלאה, אבל אלה הם בעצם אמצעים שאמורים לתת מענה לביקושים והיצעים של כוח העבודה. דובר על תעסוקה, אבל לא מההיבט של שווקי עבודה. ונדמה לי שקצת קשה לעשות איזושהי אקסטרפולציה של גידול בשטחי עבודה, בלי שאנחנו קוראים נכון איך ייראה שוק העבודה. והיום גם בעולם קשה מאוד לקרוא את העתיד של שווקי העבודה, והערכות שעושים אותם הם עד לטווחים של 10 שנים, וזה גם יומרני. אז כאן אנחנו מדברים בעצם על 2050, שזה עוד קצת הרבה שנים או משהו כזה. עכשיו מבין הנתונים, כמובן שחסר לי מאוד נתונים כדי להבין יותר טוב גם את התוכנית שהוצגה ואיך היא נבנתה ואיך המודל וכל הדברים האלה, אבל לדבר על גידול מ-300 אלף ל-600 אלף אנשים שיהיו מועסקים בירושלים, אז ככה במה שנקרא ב-roughly speaking אני מדבר על גידול של בערך 1,000,000 תושבים של ירושלים, והשאלה היא אם זה בכלל ריאלי שירושלים תגדל במהלך השנים האלה, כאשר יש יציאה של האוכלוסייה בגרשיים החילונית, והצעירים לא מסוגלים לקנות כאן דירות ועוזבים את העיר הזה, אז איך יהיה גידול של 1,000,000 תושבים? אני לא כל כך יודע. זה עומד על נתונים ששווקי עבודה בדרך כלל גדלים ב-2.2%, האוכלוסייה החרדית גדלה היום ב5% בשנה, והאוכלוסייה הערבית כמובן ההבדלים בין גברים ונשים. עכשיו אנחנו מדברים בעצם על כוח עבודה, האם יהיה כאן כוח עבודה? המשרדים והפסיכולוגים או כל המשרדים הקטנים האלה זה נחמד, זה לא יוצר ומפתח ויגדיל את המעבר של ירושלים כעיר יחסית ענייה שנמצאת ב-SES סקייל באיזשהו רמה ב5 נדמה לי, ותרים אותה יותר למעלה. אנחנו נשאר עיר מאוד מאוד ענייה. אנחנו מדברים על מצב שבו החרדים נמצאים היום, וכבר זה איזה פלטו של כמה שנים טובות, של 52% בהשתתפות שלהם בכוח עבודה. ואני מבקש שתשימו לב, ההבחנה הזאת יצרה בירושלים 3 מה שנקרא שווקי עבודה מקומיים. החרדים עובדים בעיקר, ברובם, במה שנקרא בחלק הסקטוריאלי שלהם, עם ההוראה והחינוך וכל הדברים האלה. האוכלוסייה הערבית נמצאת גם כן בעיקר בחלק שלהם, חלק מהם כן משתלב בעבודות שלנו. ובסך הכל אנחנו מדברים על אוכלוסייה עם הון אנושי נמוך בירושלים, ואני חושש שזה לא הולך להשתנות הרבה. עכשיו גם אם תתחיל עכשיו השקעה בכוח העבודה הירושלמי, הפירות שהוא ייתן, ההשתלבות שלהם במשרות עתירות הון, עתירות ידע, יהיה מוגבל בעוד 10-15 שנים. זאת אומרת, הייתי כאן נזהר איך לעשות תוכניות כאלה לטווח של 30 שנה, ואני מקווה שאלה שעשו את התוכנית, אני שמח, אבל זה לא הדבר. שטחי עבודה זה דבר חשוב, הבעיה היא שתהיה כאן בעצם צמיחה כלכלית ולא בעיקר של משרדים ועוד משרדים ועוד משרדים. אנחנו צריכים מקום שיוכל לגדול ולצמוח ולהעלות את ירושלים מהמקום שהיא נמצאת בו לרמה כלכלית, ואז יהיה אפשר להתפתח יותר ויותר. תודה רבה. תודה רבה לך. אני רוצה רגע לבקש מיואב, יש איזה מקבץ של שאלות ככה שנמצא על שולחנך, אז אולי רגע תזכיר על מה אתה עונה וגם תענה, ואז נראה איך אנחנו מתחילים לסגור את הערב, ואנחנו עוד לא שוכחים את האתגר שחגי הציב בפנינו, נראה עוד. איזה תוכנית תעשייה תצא מפה. יאללה יואב. אז אני רוצה קודם כל תשובה כללית לכמה שאלות, ואחרי זה אני אנסה להתמקד. יעקב ואחרים שאלו הרבה שאלות על למה אין דברים כאלה או אחרים בתוכנית, בין אם עיסוק בתחום מסוים כמו מלונאות או לא מספיק מסחר, ובין אם התמקדות בשטחים פיזיים ולא בשוק התעסוקה. עכשיו הדברים האלה הם מאוד נכונים, אבל אנחנו נמצאים בתוך תהליך
תכנון מוגדר שעיריית ירושלים בחרה לקדם. האופן שבו מקדמים תכנון כוללני מרחבי בארץ הוא בדרך כלל בתוכניות העוסקות בכל התחומים האלה ביחד. עיריית ירושלים בחרה מסיבות טובות שונות שלא ניכנס אליהן כרגע, לקדם את זה שלב אחר שלב. זה אומר שהרבה מאוד נושאים מאוד חשובים, אנחנו כרגע מתעלמים מהם, זה לא הוגדר כחלק מהסקופ. כדי להתעסק עם תעסוקה לאנשים עם מוגבלות, צריך להעמיק בהרבה מאוד תחומים, ולא רק איפה תמוקם התעסוקה המוגנת, או איך הם ישתלבו, בהרבה מאוד היבטים שהם לא המנדט שלנו. אז זה רק אמירה כללית, ובייחוד לדברים שלך, יעקב. כך עושים תכנון מרחבי בישראל, קובעים שנת יעד שהיא באמת רחוקה ונורא קשה להבין מה המגמות, אבל לשם מכוונים, כי משך הכנת תוכנית במדינת ישראל הוא בין 5 ל-10 שנים, תכנון, ואחרי זה עוד מימוש, ולכן אתה חייב לתכנן 20-30 שנה קדימה כדי לקבוע איזה יעד, והדברים האלה כל הזמן מתעדכנים, אם עושים את זה כמו שצריך. אנחנו רואים שהתוכנית מתאר, או התוכנית שהחלו להכין הקודמת היא 2000, עכשיו אנחנו ב-2025 כמעט, אז מדי רבע מאה מעדכנים את זה, ראוי לעדכן את זה בדרך כלל לעתים יותר פה. אז זה אמירה כללית, אנחנו לא מתעסקים בהכל. ברמות הספציפיות יותר, לגבי מסחר, אנחנו התעסקנו במסחר גם ברמה הפרוגרמטית, בניסיונות להבין כמה מסחר צריך על פי ניתוח המצב הקיים ועל פי תחזיות שונות. התוכנית באמת לא התעמקה בהרבה היבטים נוספים וחשובים של מסחר, מהסיבות שהסברתי קודם. המיקוד הוא בפריסת שימושי התעסוקה. אז זה ברמה הפרוגרמטית. ברמה המרחבית, המוקד שכן נגענו בו זה הרחובות המסחריים, ובעצם עיקר העיסוק של התוכנית במסחר זה המסחר בקומות הקרקע, במסחר הרחוב. וניסינו להבין את ההיקפים שלו, את המיקומים שלו, אז זה ההתייחסות למסחר. ההתייחסות למלונאות היא אפילו פחותה עוד יותר. הנושא של מלונאות הוא נושא שצריך להעמיק בו בהיבטים של תיירות בכלל, לא רק המבנה הפיזי של המלונאות, והמרכיב הזה לא היה בתוכנית תכנון תיירותי. מלונאות מבחינתנו זה עוד שימוש שיכול להשתלב בכל אזורי התעסוקה, או למעט אזורי התעשייה. בכל אזור תעסוקה מלונאות יכולה להשתלב, ומעבר לזה סומנו אזורים ספציפיים, בעיקר במער המטרופוליני, שהם אזורי מגורים מעורבי שימושים במלונאות. כלומר, ההצבעה על אזורים שבהם מלונות יכולים להתמקם. ברמה הכמותית של ניתוח שוק התיירות והפוטנציאל שלו, זה דבר שהתוכנית לא עסקה בו. מבחינת עסקים קטנים, אז שוב, זה עוד נושא שאפשר היה להעמיק בו בכלים לעידוד עסקים קטנים, בכלים לעודד עסקים קטנים. ההתייחסות של התוכנית היא מאוד כוללת, ליצור את מגוון סוגי התעסוקה, גם מבחינת פריסה, גם מבחינת בינוי, גם מבחינת שילוב עם שימושים אחרים, כך שגם לעסקים קטנים תהיינה הזדמנויות. ואם נחזור למצגת, אם אתם זוכרים את החלוקה הזאת בין היקפי התעסוקה במער המטרופוליני, בשכונות, במרכזים העירוניים, במרכזים הרובעיים, הם בעצם אמורים ליצור פריסה כזאת, שגם עסקים קטנים ימצאו את המקום שלהם להתפתח. תודה יואב. אני רוצה לכבד את הזמן של כולנו, בעצם אמרנו שניפרד ב10, אז אני אבקש מרועי להגיד כמה מילים לסיכום, ואז אני אגיד כמה מילים לסיכום. תודה דנה, ותודה באמת לכולם. עלו פה מלא שאלות בכל מיני תחומים שהם ככה משיקים לעולם התכנון, ואנחנו לקחנו על עצמנו משימה מאוד גדולה, על גבול הבלתי אפשרית מבחינת המורכבות של העיר שאנחנו מכירים אותה. ואני חושב שאנחנו היינו חייבים גם להתמקד. אז אנחנו כן הרמנו דגלים שהם לא מהעולם המקצועי שלנו, הצורך בחינוך והצורך במענים חברתיים והכשרות. הדברים האלה עלו על ידי הצוות
וגם אם זה לא המטריה הבסיסית של צוות תכנון, היה ברור לנו שהדברים האלה חייבים להיות על השולחן, וגם בעזרת הרלי וגם בעזרת שחקנים נוספים, הם צריכים להישאר על השולחן, גם אם במסגרת העבודה הזאת הם רק יהיו בכותרות ולא יותר מזה, ועלו פה כל מיני דוגמאות שלהם. וזה חשוב, אבל אנחנו גם לא נוכל באמת לייצר פה תוכנית אסטרטגית מקיפה שמייצרת את כל האספקטים שיעודדו תעסוקה בעיר. התוכנית הזאת בסופו של דבר, ופה אני גם מזמין לעוד תגובות בהמשך למי שרוצה, אנחנו לא סוגרים פה את הדלת. התוכנית הזאת כתוכנית מתארית, בעצם מנסה לסרטט אסטרטגיה תכנונית לציפוף העתידי בעיר, בדגש על התעסוקה. ואנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים עוד מלא דברים שיקרו עד 2050, אבל אנחנו כן מנסים לייצר איזשהו אג'נדה תכנונית שתכווין את המהלכים הבאים, ואני משער שבעוד כמה שנים אנחנו נצטרך לעשות חשיבה ולעדכן ולהבין איך הדברים מתנהלים, כי באמת השוק הזה, הדינמיות שלו היא פסיכית. אבל האמירות הבסיסיות שאנחנו שמים על השולחן, שמנסות לייצר את הרב שכבתיות בתוך התפיסת תעסוקה המרחבית בעיר, העובדה שהשכונות צריכות לקבל תעסוקה מקומית באחוז מסוים, והעובדה שמרכז העיר הוא עדיין ליבה עם אופי מסוים, אבל אנחנו כן מייצרים מערך מרכזי נוסף שעוטף את מרכז העיר. התפיסה הזאת היא כמו איזשהו 6B שמסרטט סכמה תפיסתית לפיתוח העיר במישור התעסוקה, הוא בעצם סכמה עירונית לפיתוח ירושלים. מוסיפים לזה את השכבה של המטרו שעובדים עליו, ומוסיפים על זה את שכבת השטחים הפתוחים, וגם את העבודה שלנו על הזהות והשימור, ואנחנו מנסים לסרטט איזושהי תמונת עתיד שמכווינה את כיווני התכנון. נכון, תוכנית מתאר מאושרת כנראה לא תהיה בירושלים, אבל אני חושב שלבוא ולסרטט תפיסה שמחר מגיעה אלינו עוד תוכנית בגילו, ואנחנו מבינים שיש איזשהו תפיסה כוללת שבאה ואומרת מה היחס לתעסוקה, לתהליכי ההתחדשות עירונית בגילו, היא קריטית. כמו גם החיזוק של מרכז העיר, המיני מרכזים וצירי הרק"ל כחלק מהמערך הזה. ופה אני מזמין את הציבור, כן, א', אנחנו גם נשמח להעביר חומרים, וגם נשמח לקבל התייחסויות, כי אני חושב שהאמירה המרכזית, או לפחות הלבטים המרכזיים שלנו היו בתוך התהליך התכנון, הוא במתחים האלה. הוא במתח של בין לייצר פיזור שהוא יותר גדול, ולחזק את השכונות ולעשות מיני ערים קטנים, לבין לשמר את מרכז העיר והכוח שלה. בין לייצר את מרכז העיר כמקום מרוכז, או לפרוס אותו מתלפיות ועד גבעת שאול. המתח הזה בתפיסה האורבנית, הוא לדעתי הלב. אז נכון, יש מספרים ויש כמויות, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לנסות לייצר איזשהו סכמה שעושה שכל ושמסדרת את הכוכבים סביבה. וזה מה שניסינו לעשות, כי התוכנית הזאת כנראה לא תפתור את כל השאלות המאוד חשובות שעלו פה. אז אני, א', תודה לצוות, אבל עוד יותר טובה לאנשים שפה ומקדישים מזמנם הפרטי. וזהו, תודה. תודה רועי, באמת תודה, זאת אומרת היה פה באמת דיון מאוד ענייני ומעניין, אז תודה לכם ותודה למי שנשאר. אני רוצה להתחבר למה שרועי אמר, ובעצם גם להזמנה של חגי. עופר, ראיתי את התגובה שלך, אתם מוזמנים עכשיו בצ'אט, אנחנו נשאיר אותו קצת פתוח. אם יש לכם משהו להגיד על תעשייה ואתם רוצים שזה יישמר, אז אתם יכולים לכתוב את זה עכשיו בצ'אט, ואם לא, אתם יכולים גם להגיב לנו בהזדמנות אחרת, וההזדמנות האחרת היא כך: החומר יעלה לאתר הרלי, יש שם דף ייעודי לתוכנית אב לתעסוקה. אגב, אתם יכולים למצוא שם גם את הדף של תוכנית אב למרחב הציבורי ולצפות בכל החומרים שם ובתוכנית. אנחנו נעלה גם את המצגת וגם את ההקלטה וגם בעצם את פרטי הקשר שדרכם אתם יכולים להמשיך להגיב. הרבה מכם מכירים אותי, אתם מוזמנים לעשות את זה גם ככה. בעצם כולכם קיבלתם מייל ממני היום, אז אתם כבר יכולים להשיב לו אם יש משהו שאתם רוצים להגיד. תודה רבה לכולכם, תודה ליעל, תודה לתמי, ליואב, לגידו, לאבינועם, תודה לרועי שהיה איתנו, לחגי, תודה רבה.
ותודה, יש פה גם לא מעט מתכננים שכונתיים, תודה יונתן, חבריי היקרים, ושיהיה לנו ערב טוב, שקט, בשורות טובות. דנה, תודה לך, תודה רבה על הערב הנעים והמקצועי. תודה, לילה טוב. תודה רבה, דנה. ביי. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה. לילה טוב.